יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם
השם ישמור ויצליח את דרכו בגיוסו היום ובמהלך השירות הצבאי כולו. לעילוי נשמת יעל חיה בת רימה ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן, אמן. נחלק את הערב לשתיים, חלק ראשון ניתן דרשה, חלק שני שאלות ותשובות, ונדבר על דבר שכולם מדברים עליו בלי להבין שהם מדברים, והשאלה הם יודעים מה מדברים ואיך מדברים. יש מצווה בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך. זו מצווה דאורייתא, והיא מצווה רבה. היא יכולה להציל אדם מגיהנום ולהעביר אותו לגן עדן. ואפשר לעשות הפוך. ואנחנו מצווים, כל אחד מישראל, בין איש בין אישה, להוכיח אדם מישראל שאינו מתנהג כשורה על פי התורה, בין בדברים שבין אדם לחברו, ובין בדברים שבין אדם למקום. וזה נאמר, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. יש להקדים דבר חשוב שלפני כן כתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך. אז כל זה צריך להיות מתוך אהבה לשני, ולא לקטרג, ולא לקנטר, אלא ממש מתוך אהבה לתקן את דרכיו כדי שיזכה. אבל יש פרטים רבים בנושא, וצריך להבין מה גדר המצווה, ומה השכר של המוכיח, ואיך מקיימים אותה, ומה הזהירות כדי להוכיח בצורה ראויה. יש גם חומרה רבה. מי שמתעלם מעבירות רעהו ולא מוכיח אותו, הוא עלול לתפס בעוון של חברו. ויש להעריך גם במעלת מקבל התוכחה בשמחה וברצון. אחד מהקניינים של התורה זה מי שאוהב תוכחות. אין הרבה כאלה שאוהבים לקבל תוכחת, מה שנקרא היום הערות, אבל מי שאוהב תוכחות הוא בקלות יכול לחזור בתשובה. יש שתי סוגיות בגמרא שעוסקות בפסוק, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. הגמרא במסכת ערכין דף ט"ז אומרת, מניין לרואה בחברו דבר מגונה שחייב להוכיחו, שנאמר הוכח תוכיח. הוכיח אותו, לא מקבל ממנו את התוכחת, יחזור ויוכיח אותו. הוכיח, לא עבד, תוכיח. יכול אפילו פניו משתנים, האם אפשר להוכיח באופן כזה שהפנים שלו יתאדמו, הוא יתבייש? תלמוד לומר ולא תישא עליו חטא. שלא יהיה לך חטא מעצם התוכחת. ויש עוד סוגיה במסכת בבא מציעא דף ל"א, מבואר שמה אין לי אלא הרב לתלמיד, שהרב מוכיח את התלמיד כשהוא רואה בו דברים לא טובים. תלמיד לרב מניין, מאיפה נלמד שגם התלמיד יכול להוכיח את הרב? תלמוד לומר הוכח תוכיח מכל מקום. זאת אומרת כל אחד מחויב להוכיח, בין גדול לקטן, בין קטן לגדול, בין רב לתלמיד, בין תלמיד לרב. אבל צריך לציין גם את דברי הגאון רבי חיים מבריסק, זכר צדיק ברכה, שהוא אומר הוכח תוכיח אפילו לריבך, אבל האם אכן מדובר במעשה המצריך תוכחה? איך תדע? מה, כל תלמיד יכול להוכיח את הרב שלו? מאיפה הוא יודע אם יש מצוות תוכחה על מה שהוא ראה, מה ששמע וכו'? אז אומר הגאון מבריסק, תשאל את הרב אם אתה יכול להוכיח על דבר זה או זה. לא תמיד התלמיד יודע אם אפשר להוכיח או אי אפשר. זאת אומרת, גם כשאתה רואה משהו, אז אתה צריך להקדים בצדק תשפוט עמיתך, בפרט אם זה רב, שהוא רב שלך. אז אתה צריך לצדק אותו, ולחשוב שהוא עושה את זה לא מהסיבות שנראה לך, אלא מסיבות אחרות.
אבל אם אתה דן אותו לפי מראה עיניך, אז אפשר שאתה תחטא בעצם התוכחה. לכן צריך לשאול. מה שכותב הגאון, רבי חיים מוולוז'ין, זכר צדיק ברכה, בפירוש על רוח חיים על מסכת אבות, הנה המון העם סוברים שמצוות תוכחה לא נצטוו רק רבנים ודרשנים, אבל באמת היא טעות. כי המצווה על כל ישראל, אפילו עם הארץ שרואה בחברו דבר מגונה, חייב להוכיחו. והשלה הקדוש כותב, כשם שיש חיוב תוכחה על עבירה שנעשתה, כדי שיחזור בתשובה עליה ויתקן כל מה שנכשל, יש גם חיוב תוכחה לעתיד, להזהיר להבא, להודיע את הדרך הטוב הישר שצריך ללך בה. אז תוכחה היא לא רק על העבר, אלא גם לעתיד. מצווה זו אינה מן הקלות לקיום. וכתב בעל הכתב סופר בתשובותיו סימן כ"ז, ובאמת מצוות תוכחה קשה היא מאוד לקיימה כתיקונה, יותר מכל המצוות. למה? כי צריך לשקול במאזני שכלו, אם יוכיח או יפה שתיקה, שהרי פעמים מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. בסוגיה הזאת אני מתנהל כבר עם כמה בעניין הארץ השטוחה, העגולה וכו'. צריך לדעת, פעמים צריך לשקול במאזני השכל אם יש להוכיח או יפה שתיקה, ולא להרחיב חזיתות ומחלוקות וקשקושים על דברים שוליים שאין בהם שום דבר בקיום תורה ומצוות ובקידום עם ישראל לגאולה. רק להביא לידי סכסוכים, מחלוקות וצדדים בלשון הרע וכללות אפילו, והשם ירחם. בהן האמת שקשה מאוד לקיים מצווה זו כתיקונה, כמו שאמרנו. אמנם מי שבוחר בדרך הקלה, יש אחד שבוחר בדרך קלה, הוא לא מוכיח בכלל, הוא אומר תשמע זה דבר חמור עד למאוד, אז למה לי להיכנס לזה? אומר הפלא יועץ בערך תוכחה, הן בעוונותינו גברה חנופה, ואין בדור הזה מי שיוכיח, ובפרט לאיש מכובד. אם רואה אותו עובר על דברי תורה, הוא בוש וירא לגשת ולומר לו מדוע אתה עובר על מצוות מלכו של עולם, וכובש פניו בקרקע ועושה עצמו אשר לא רואה. אוי לנו מיום הדין ומיום התוכחה, כי יגיע הזמן שיפקוד השם על מצוות התוכחה. מה נענה? מה נאמר? ישאלו, על כבודך הקפדת הרבה, גם על הכבוד של אבא ואמא שלך היית מקפיד הרבה, ואם היית רואה איש מכה אביך ואמך או מקלל אותם, לא היית יוצא לקראתו ויורד עמו לחייו? אז למה אתה לא מקפיד על כבוד שמיים? כשאתה רואה איש עובר עבירה ומקל בכבוד שמיים באביך מלכך שבשמיים, וגורם צער וכעס ופגם, ואין איש שם על לב. אף אחד לא מתעורר בשביל להגן על כבודו של הקדוש ברוך הוא. מה אני אעשה? הוא כזה, מה אני יכול לעשות? הוא כזה. ואם אחד היה עושה לאבא שלך דברים, היית אומר, מה אני יכול לעשות? הוא כזה. מה אני יכול לעשות? הוא כזה. ככה היית אומר. נמצא אם כן שההתעלמות מהמעשים של השני, או המחשבה שאתה לא ראוי לתת תוכחה, אינה נכונה כלל. עלינו לפקוח עיניים, וכשנדרשת תוכחה לא להסס מלהוכיח את החוטא, כמובן שאתה יודע את הגדרים שנלמד. מפורסם בשער בת רבים מאמר תוכחה של החפץ חיים זכר צדיק לברכה, שהוא זרז את ציבור תלמידי החכמים לעמוד בשער ולהוכיח את ההמון המזלזל במצוות שונות. והוא מציין את הגמרא בשבת ק"ט, שבית המקדש הראשון נחרב בעוון ההשתמטות מחובת התוכחה.
כתוב היו שריה כאיילים. מה אייל זה? דוחף ראשו תחת זנבו של חברו. ככה היו כולם, אף אחד לא מסתכל מה השני עושה. מה זה מעניין אותי? לא נוגע אליי. היו שריה, האנשים החשובים, כאיילים, לא מעירים לציבור ולא כלום. שומרים על פסון, רוצים להיות מקובלים בציבור, כי מי שמוכיח את הציבור לא אוהבים אותו. למה? מה אתה מעיר לי הערות? תגיד תודה שבאתי, תכבד אותי, תשבח אותי, זה אני רוצה רק שבחים, לא רוצה תוכחות ולא הערות. לא באתי לפה, אני לא בגן. אז אנשים רוצים לשמור על קהל, אז מה הם עושים? אז הם לא אומרים כלום. ואם מישהו אומר, תשמע, תראה אצלך, מדברים בקדיש, אצלך קורה זה וזה. תגיד תודה שהם באים, וזה הכל בסדר. אצלך באים בשבת עם אוטו והכל, ואתה מעלה אותם ספר טוב. הלוואי ויבואו. זה הולך לגיהנום הרב הזה. הוא רוצה לשמור על הקהילה, שיהיה לו תורמים. אז בית המקדש הראשון נחרב בגלל שלא הוכיחו. ואתם יודעים עד איפה? היו תלמידי חכמים גדולים מאוד, צדיקים ממש, הכתוב קורא להם צדיקים. והיו יודעים את התורה מאלף עד תו, לא של היום כמו האנשים של היום. שם ידעו וידעו מה שידעו. והם מידת הדין כתרגה. למה הם לא מוכיחים את הציבור? מה אמר לה הקדוש ברוך הוא למידת הדין? אמר לה גלוי וידוע לפניי, שאם מחו בהם לא יקבלו מהם. אני יודע. הם ידברו איתם, לא יענו להם, צפצפו עליהם, לא ישמעו להם בכלל. מידת הדין לא שותקת, אומרת לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אם לפניך גלוי, להם מי גלוי? אתה יודע שהם לא ישפעו ולא יקבלו, אבל אלה שצריכים להוכיח אותם הרבנים, מאיפה הם יודעים מי יענה להם, מי לא יענה להם, מי יסכים, מי לא? אולי מתוך 1,000 אחד כן. ועל זה כותב, וכולם נענשו. מה זה נענשו? הרגו אותם, מתו, כולם מתו. כותב החפץ חיים, אחי ורעי תלמידי החכמים שבכל עיר ועיר, עליכם המצווה הזאת, להוכיח ולזרז את המון ישראל לתשובה. ויש הערה מעניינת. נכון שיש חיוב להוכיח את הזולת, ומי שנמנע זה חמור מאוד, אבל הוכיח תוכיח לא נאמר רק להוכיח את השני. קודם את מי? את עצמך. אם אני צריך להוכיח את השני ולדאוג לטובתו של השני, קל וחומר שאני צריך לדאוג לעצמי. אז תוכיח את עצמך גם. וכותב הגאון רבי יהושע הלר, זכר צדיק לברכה, בספר דברי יהושע, מאמר א', ישנה מצוות עשה מן התורה ללמוד, מצווה מן התורה, ללמוד ספרי מוסר, כדי להוכיח ולייסר את עצמו. אז כשאדם לומד ספר מוסר, הוא מקיים מצוות הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא רק הוכיח תוכיח את עצמך. ויש מצוות עשה להוכיח את חברו. אם על חברו אנחנו מצווים לחוס עליו ולהוכיחו, על אחת כמה וכמה נרחם על חיינו שלנו ונתבונן האם הדרכים שלנו ישרות, האם המידות שלנו מתוקנות, וצריך לפשפש במעשינו בכל עת וזמן. הגאון רבי ישראל סלנטר זכר צדיק לברכה אומר, מה מלמדת אותנו המילה הוכיח תוכיח את עמיתך? כל את זה לרבות, כמו גם. תיקח גם אותו, גם פירושו שיש עוד מישהו. את זה גם כן לרבות. את מי לרבות? הוכיח תוכיח את עמיתך, לרבות אותך. שאדם צריך גם להוכיח את עצמו.
תלמידו של הגאון רבי אליעזר שולביץ, זכר צדיק ברכה, כותב באור אליעזר פרשת קדושים, הוא תלמידו, מצוות התוכחה ידוע גודל ערכה. מזה ייקח קל וחומר בעצמו, כמה נחיצות והצורך להוכיח את עצמו. שההלכה פסוקה. רבי עקיבא לימד, וחי אחיך עמך. חייך קודמין לחיי חברך. ואם בחיי הגוף כך, בחיי הנפש על אחת כמה וכמה. מה זה אומר? אבא ובן הולכים במדבר, יש להם מימייה אחת, המים לא יספיקו לשניהם אם ישתו חצי חצי כדי לעבור את המדבר והם ימותו. אבל אם אחד ישתה את כל המימייה לבד, הוא יחיה. מה הדין? מי ישתה את המימייה? מי שהמימייה בידו. למה? כתוב וחי אחיך עמך, עמך. זאת אומרת חייך קודמין לחיי חברך. תדע לך תמיד, כששאלה של חיים בין שניים, מי יחיה? החיים שלך קודמין. רבי עקיבא, אז אם חייך קודמין, אם אני חייב לדאוג לחברי, אז ודאי שאני חייב לבדוק לעצמי. מחי אחיך עמך. מלבד זאת, צריך להזכיר את היסוד שהביא בעל הבני יששכר, מקובל מתלמידי הבעל שם טוב, זכר צדיק ברכה. צדיק שרואה אדם עובר עבירה, צריך להבין שאין מקרה בעולם. למה השם זימן לו לראות את העבירה? אתם יודעים למה? לרמוז לו על עבירה שיש בידו. זה תזכורת. אתה רואה עכשיו מישהו מגדף את השני נגיד, וואו, איזה ביטויים, איזה מילים. תתבונן אם אתה לא, גם כן בעבר שלך היה לך איזה פליטות פה מהסוג הזה וכו'. לא מראים לאדם דבר שלא בא לעורר אותו. סתם לא נתקלים במקרים וכו'. מן השמיים עוזרים לאדם מדי פעם ברמזים, בסימנים. אז ככה אומר הבעל שם טוב, אין מקרה בעולם, מה שמראים לך זה בשביל שתוכל לתקן במעשים שלך, זה לא חייב להיות עד כדי כך, שאתה אמרת ביטויים בדיוק כאלה, אבל יכול להיות שאם אתה חכם והערה שלך גלשה קצת ממה שאפשר, אפשר שפגעת בבן אדם, לא פחות ממה שהוא עשה עם הכללה הנוראה. אבל כל אחד נמדד לפי משהו. אז לכן אתה צריך לפשפש, איפה אצלך היה מעין זה. לפי זה התפרש הכתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. כשאתה מוכיח את עמיתך בעניין מסוים, תפשפש גם אתה במעשים שלך. ולא תישא עליו חטא, אל תפיל את החטא רק עליו. הלו, אם נראו לך מצב שאתה צריך להוכיח אותו, אז אל תחשוב שהחטא הוא רק עליו, גם עליך. תתבונן איפה אתה לקוי באותו דבר, וככה שניכם תזכו לחיי העולם הבא. עכשיו נדבר קצת על השכר של מי שעומד בשער, כמו שאומרים ומוכיח עוברי עבירה. הגמרא במסכת תמיד כ"ח, כל המוכיח את חברו לשם שמיים, לא לקנטר, לא תפס אותו בקטנה והנה עכשיו יש לו הזדמנות להחזיר, לא. התוכחת צריכה להיות אמיתית לשם שמיים. אדם כזה זוכה לחלקו של הקדוש ברוך הוא, ולא עוד, אלא מושכין עליו חוט של חסד מן השמיים. יש עליו חוט של חסד לעזור לו בהרבה דברים. בסנהדרין ק"א כתוב, מפני מה זכה ירבעם למלכות? מפני שהוכיח את שלמה המלך. אתם שומעים? יום אחד הוא נכנס, מגיע לשלמה המלך ויש לו טענה בפה. הוא אומר לו, אבא שלך, דוד המלך,
פרץ פרצות בחומה, הרבה פתחים ושערים עשה, בשביל להקל על הולכי רגלים, עולי הרגל. ירושלים, כל החומה מסביב, אם יהיה רק שער אחד, צריך כל אחד להסתובב עד שיגיע לשער, רק מי שבא נכחו ייכנס. אבל כל השאר צריכים להסתובב, זה קילומטרים. מה עשה דוד המלך? פתח פתחים בכל מקום, מאיפה שלא תבוא יהיה לך קצר. להקל על עולי רגלים. מה אתה עשית? סגרת שער בשביל לקחת מיסים לבת פרעה שנסעת לאישה. ואז צריכים להקיף עוד יותר. כאילו דאגת לאינטרס אישי ולא לזה. בזכות התוכחת הזאת שהוכיח את שלמה, אתם יודעים מה זה להעיז להיכנס לשלמה המלך ולהוכיח אותו, החכם מכל האדם. איכשהו יצא בא אליו הנביא ואמר לו שהוא זוכה להיות מלך על ישראל. בזכות התוכחה. לא משנה שאחר כך הוא קלקל את מעשיו, וכל התוכחת שלו לא הייתה לשם שמיים. כי אחר כך כשהוא היה כבר מלך, אז היו שני מלכים. כי נחלקה המלכות, מלכות ישראל, מלכות יהודה. במלכות יהודה מלך רחבעם, והוא מלך ירבעם על ישראל, על 10 השבטים. וכשהיו צריכים להגיע עוד פעם לרגל, אז הוא ידע שרק מלכות בית דוד יושבים, המלך יושב על כיסא. ומלך ישראל עומד, נו מי עומד בדרך כלל ליד המלך? שמש, עבד. אז מה יגידו? זה עבד וזה מלך. אז הוא יהיה לו פדיחות. מה הוא עשה? בשביל שלא יעלו לרגל ויהיה לו פדיחות, העמיד עגלים. ועשה קונץ, שהעגלים ידברו ויגידו אנוכי השם אלוקיך 10 דיברות, ואמר לכל מי שהגיע בדרכים, כל מי שעולה, עצרו אותם בדרך, אמרו להם אלה אלוהיך ישראל, כמו בעגל שהיה במדבר סיני. הוא נקרא חוטא ומחטיא, לא היה חוטא ומחטיא יותר גדול ממנו. אבל כשהוא הוכיח תוכחת, הוא זכה להיות מלך. אחר כך הוא הפסיד זה בעצמו. אבל רואים מה גודל השכר שהקדוש ברוך הוא מוכן לשלם למי שמוכיח את השני. אתם תארים לכם? מה הוכיח אותו בסך הכל? שיקל עליהם, יפתח את השער, להקל עליהם שהם יגיעו. עוד דבר, כל היודע להוכיח ומוכיח את הרבים, עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. שנאמר, ולמוכיחים ינעם, ועליהם תבוא ברכת טוב. ועליהם, על שניים, גם למוכיח וגם לנוכח. שניים זוכים. ויש ברכה של השם יתברך עליהם. בספר חסידים, בסימן ה' הוא כותב, אדם מוכיח את חברו, לא קיבל. לא רק שהמוכיח נקי מעונש, כי אמרנו מי שלא מוכיח הוא נתפס בעוון. אם אתה רואה מישהו עובר עבירה ואתה לא מוכיח, אומר אבן עזרא, אם אדם רואה גנב ולא מונע אותו מהגניבה, או לא צועק גנב, או לא מטריע, הוא בעצמו גנב. איך אתה יכול לראות אדם שעושה דבר כזה ומקפח את שכרו של השני והכל ואתה שותק? אז יש בך מהמידה הזאת, אין לך שום בעיה עם זה. אז כתוב בספר חסידים, מי שמוכיח את החוטא, והוא לא קיבל את התוכחת, מי שהוכיח נקי מעונש. ולא רק זה, הוא גם נוטל לרשותו את הזכויות של החוטא, שלא קיבל תוכחת. כתוב שכל בן אדם יש לו חלק בגן עדן, וחלק בגיהנום, עוד לפני שמתחילים. אם זכה, נוטל חלקו בגן עדן. אם לא זכה, נוטל חלקו בגיהנום. אין יותר משתי ברירות. או לכאן אתה הולך, או לכאן אתה הולך. אם זכה, מה זה זכה? זה לא זכייה בפיס. אם זכה נהיה זך.
עבד על עצמו והיה זך, אם הוא זכה, אז הוא מקבל. עכשיו אני באתי והוכחתי בן אדם, אמרתי לו, תשמע, אתה צריך לתקן כך וכך, כי אתה עושה כך וכך. היה לי אחד כזה בהרצאה, אמר לי, אתה יודע למה אני לא חוזר בתשובה? אמר לי, זה בגלל שאני לא רוצה שאתה תקבל גן עדן בגללי. זהו, הוא לא רוצה לדאוג לי לגן עדן. הוא לא רוצה. אמרתי לו, אתה לא חכם. עכשיו אתה דואג לי יותר. גם את הגן עדן שלך אני אקבל. למה? זה מה שכתוב. כתוב שאם בן אדם מוכיח את חברו, והחברו לא רצה לקבל, הרי למה רציתי להוכיח אותו? שהוא יזכה לגן עדן. אם הוא יתקן, אז הוא ילך גן עדן. הוא לא ילך למקום לא טוב, הוא ילך גן עדן. הוא מוותר, לא רוצה. לא רוצה. תשמע, תשמור שבת, וזה, יהיה לך זכויות, ויהיה לך עולם הבא, לא רוצה. אז ויתרת. למי ויתרת? אני. מי הציע לך את הגן עדן של השבת? אני. ויתרת, עשית את זה הפקר, זכיתי. אז זאת אומרת, ולכן כתוב, הארי הקדוש אומר כן. יכול לבוא בן אדם, ללכת לכל החילונים בדיזנגוף, ולהגיד לו, תשמור שבת. הוא יעשה לך תנועת ביטול. ילך לשני, וככה יאסוף גן עדן של כל החילונים בדיזנגוף. אומר הארי הקדוש, לא, לא, לא. הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא, לא תפיל עליו חטא. למה? לא רק שאתה מקבל את הגן עדן, הוא לוקח גם את הגיהנום שלך, כי לא אכפת לו בכלל גיהנום, אתה מבלבל לי את המוח, תביא כמה שאתה רוצה. אז לכן כתוב שאסור לך לעשות זה מסיבה זו, אלא באמת בשביל להעניק לו. ואהבת לרעך כמוך. אז קודם כל מי שמוכיח באמת, הוא ניצל מזה שלא תהיה עליו טענה. אתם יודעים למה? כתוב בנביא משהו חמור ביותר. ביחזקאל ל"ג ט' כתוב, ואתה בן אדם, ואתה, כי הזהרת רשע מדרכו לשוב, והוא לא שב, הוא בעוונו ימות, ואתה את נפשך הצלת. מה פירוש זה? הוא עובר עבירות. כן, אבל אם לא היית מוכיח אותו, אתה רואה אותו ושותק, אתה רואה אחד הולך למות, אתה רואה אחד רוצה להתאבד, ולא אכפת לך. את הדמים יבקשו ממך, כי הרואה אדם טובע בנהר חייב להצילו. אל תעמוד על דם רעך, אתה רואה אדם טובע, אתה צריך להצילו, תקפוץ. לא יודע לשחות. יש לך כסף? תגיד, מי שיודע לשחות ויקפוץ, אני משלם לו $1,000. חייב לשלם גם בשביל להציל. אם לא יבקשו את הדמים ממך, ראית והתעלמת ונשפך דם. אז לכן ברגע שאדם מוכיח את חברו, הוא בעצמו גם ניצל. כי אם לא, הוא עמד על דם רעו. כמו שהמוכיח זוכה לשכר גדול, להפך גם. מי שלא מוכיח יקבל עונש גדול. הגמרא אומרת, מסכת שבת נ"ד, כל מי שיש בידו למחות באנשי ביתו ואינו מוחה, נתפס על אנשי ביתו. יש אחד, יש לו 8 ילדים, לא יכול להשתלט עליהם, לא יכול זה, לא זה, דיברתי, לא שומעים, פה. כולם עוברים עבירות, והוא לא מוכיח אותם. די, לא מוכיח אותם. הוא יתפס על העוון של כולם. כמה זה עשה עבירות וכמה זה ביחד, הכל זה אתה גם. למה? כל שיכול, אתה שם? כמה המצווה הוכיח תוכיח? פעם, פעמיים, 3, 4, כמה? אפילו 100 פעמים. אני מוכיח בן אדם, הוא צועק עליי, תפסיק, תסתום את הפה, לא תשפוך, אני מחויב להמשיך. הוא מתחיל לקלל, הבן אדם מקלל, מה עושים? מפסיקים או לא? חייב להמשיך. מתי אני פטור? אם הוא רוצה להרביץ מכות.
זה כבר לא. פה אתה פטור, זהו. עכשיו יש לך ילדים, יש לך משפחה, הם גודלים אצלך בבית. יכול להיות שהם לא כל כך בסדר, בגלל שאתה לא הדוגמה הכי טובה. אבל אם היית מוכיח את עצמך קודם, היה לך קל שיקבלו ממך, כי אתה דוגמה. אבל אם אתה תובע מהם מה שאתה לא עושה, איך ישמעו לך? אז אתה אשם. אבל אין דבר כזה שאתה מבטר. אתה צריך להוכיח עד שיקבלו את התוכחה. עכשיו יש בן אדם שהוא יכול למחות בכל העיר. נגיד הוא בן אדם מפורסם, מכובד. לדוגמה, תראו איזה טעויות עושים אלה שהם רבני עיר. הוא רצה את התפקיד להיות הרב של העיר. מה זה אומר? אתה הרב של העיר. כל הבעיות שיש בעיר זה על הראש שלך, אתה השעיר המשתלח. אם אתה לא הוכחת אותם בחילולי שבת, ולא הוכחת אותם במאכלות אסורות, ולא הוכחת כלום, ולא שום דבר, רק לקחת משכורת מהמדינה, אתה תשלם על כולם. התפקיד שלך להיות הרב של העיר. פעם כשהיה מושג כזה רב של העיר, אין דבר כזה שהעין הפקוחה שלו לא הייתה על כל העיר, והוא היה דואג להוציא תקנות וגדרים וסייגים והכל לתקן. אין דבר כזה. זה היה רב של עיר. יש רב בית הכנסת. יכול להיות שבבית הכנסת שלו התנהגו נגד השולחן ערוך, נגד ההלכה, אז איזה רב אתה? אז לכן אדם צריך להאמין, אם יש לו יכולת, ובפרט אם מקבלים ממנו כי הוא דמות חיובית, הוא חייב להוכיח, אם לא, כל העוונות של העיר עליו. אם יש אדם כזה מפורסם וגדול בעולם, שיכול להוכיח את כל העולם, והוא לא מוכיח, הוא יתפס על כל העולם כולו. אתם מבינים? זאת אומרת, יש עונש חמור מאוד למי שיכול ולא מוכיח. חפץ חיים היה מספר את המעשה הבא שהוא היה עד לו. בשנת תרמ"ג ברקו ראיתי מעשה בעיניי. בכפר אחד סמוך לעיר היה דר שם עשיר אחד שעשה דברים נגד דיני הממשלה, והעמידו אותו לדין ושולחים אותו ל15 שנה לסיביר. שהובילו אותו מהכפר למינסק, ביקש מהשוטרים שהוא רוצה לפגוש את הרב, בקשה אחרונה, את הרב שלו. בא לרב, אמר לו, רבי, יש לי תרעומת על כבודו, למה לא הוכחת אותי מעולם? אפילו שהעוונות שלי היו רבים, והם גלגלו עליי את הצרה הזאת, אבל מעולם כבודו לא הוכיח אותי. יכול להיות שאם היית מוכיח אותי, הייתי חדל ממעשיי הרעים ולא הייתי מגיע לסיביר. אומר החפץ חיים, הנה, מי לוקח בחשבון מה יהיה בעתיד? בשעה שיוליכו את הרשעים לגיהנום, הם יבקשו, רגע, לפני שמכניסים אותנו לשם, אני רוצה לדבר עם הרב שלי. ואז הוא יגיד לו, אתה יודע למה אני הולך לגיהנום? כי אתה לא אמרת לי כלום. ידעת שאני בא בשבת, אף פעם לא אמרת לי. ידעת שאני עושה וזה, אף פעם לא אמרת לי. עכשיו אני הולך לגיהנום, כי אני מבין שמה שעשיתי זה אסור. אבל אתה לא אמרת לי כלום. יכניסו את הרב איתו לגיהנום. שמעתם? בספר פלא יועץ, בערך נבלו את הפה, מביא מעשה נורא ומזעזע. מעשה שהיה, ככה הוא כותב, בימינו, בבדחן, שהיה מרבה בשחוק וקלות ראש, בשמחות, וגם היה מוציא, נבלו את הפה, והיה גורם לאנשים להתעלף מצחוק, וכל הריקים והפוחזים היו מאושרים. מה שקוראים היום סטנדאפיסט. הגיע הרגע שהוא היה שכיב מרע, חולה שעומד למות. בחצי הלילה פתח את העיניים כמו ברקים, והתחיל לזעוק, אוי,
אוי, אוי. כולם התחילו לפחד ממה הוא רואה. הוא אומר להם, תראו, אנשים שחורים וצורות משונות, עם נודות נפוחים מלאים אש, לשפוך לי לתוך הפה, עם שלשלאות של ברזל, ומכינים לי דינים קשים, בגלל שהרביתי לשחוק בדברי נבלות, וצועק צעקות גדולות. הדבר נודע בתוך העיר, ורבים באו לראות, ולכולם היה חוזר על הדברים. ואז כשהיה נכנס בן אדם, היה אומר לו, גם אתה עשית כמוני, גם עליך יעבור כוס התרעלה. ומי שנכנס וראה אותו, וצחק ושתק ולא הוכיח אותו, היה אומר לו, תזכור, גם אותך ידונו בגלל שאתה לא סתמת לי את הפה ואמרת לי תפסיק עם נבלות הפה. גם אתה תשלם. ככה יצא נשמתו. זה מקרה נדיר שעושים מן השמיים בשביל לעורר את הציבור. פעם בעשרות שנים, מאות שנים, מגיעים מעשים שמראים מהעולם העליון מה הולך להיות. כמו שמסופר על רבי עקיבא שפעם הוא ראה בן אדם נושא כמות אדירה של עצים, שאל אותו למי, למה, למו, אמר לו אני לא מהחיים, אני מעולם האמת, עונשים אותי כל פעם, שורפים אותי, אני צריך להביא את העצים, לקחת, עושים מדורה, שורפים אותי, אחר כך האפר, ואחר כך הם מחיים אותי, ואחר כך עוד פעם וזה, וכל זה על העבירות שאני עשיתי וזה וזה וזה. בסוף הוא אמר לו, אז מה התקנה שלך? הוא אמר לו, יכול להיות שהשארתי איזה ילד, אשתי הייתה מעוברת, אם הוא יגיד עליי קדיש ויגיד ברכו, אז יוציאו אותי מהגיהנום ויכניסו אותי לזה, אבל אני לא יודע אם יש לי או אין לי, וזהו. בסוף הוא מצא, התענה עליו 40 יום, רבי עקיבא, תענית, כי הילד היה טמבל כמו אבא, וכו'. ובסוף הצליח להביא אותו ללימוד, והצליח להיכנס לבית הכנסת ולהתפלל כמו שצריך, ואז הוא בא אליו בחלום, ואמר לו, כמו שזיקית אותי, ככה יזכו אותך וישלמו לך שכרך מלא, כי הוצאת אותי מהגיהנום והכנסת אותי לגן עדן. אבל זה מקרים נדירים שבאים לעורר אנשים בשביל שיראו. כמו שהיו כל מיני מעשים עם גלגולים, שראו שיש עוד מישהו בתוך בן אדם ומדבר מתוך זה וכו'. לא מה שהיה פה בארץ כמובן. עכשיו ננסה להסביר מעט איפה, איך אופן התוכחה, ויש בזה פרטים. בכדי להוכיח באופן מועיל צריך חוכמה, לא סתם חוכמה, חוכמה יתרה וגם תחבולה גדולה. כמו שאומרת הגמרא, תמי הענים יש בדור הזה מי שיודע להוכיח. זה כותב המהר"ל בחידושי האגדות. למה? שהחוטא כבר נטה אל החטא. אדם כבר די שקוע בביצה כמו שאומרים של החטאים. ואם אתה רוצה להוציא אותו מהדבר, צריך בשביל זה חוכמה גדולה, לדבר עמו דברי טעם ודברי סברה, עד שיכנס בליבו. וכן שלא יעשה מה שאין ראוי לעשות. צריך לזה חוכמה גדולה. אתם יודעים למה זה דומה? אתם ראיתם כל מיני סרטונים שמראים ברשת, שיש אנשים שעומדים לקפוץ מקומה גבוהה, ואז משתדלים ככה לשכנע, רגע, אני בא, אני חוזר לך זה, אני אתן לך מה שצריך, הלוואות, כסף, מה שאתה, להגיד לו, רק להחזיק אותו, רגע, עד שיבואו ויתפסו אותו. חייבים חוכמה, כי אם מישהו כבר החליט שזהו, הוא רשע, הוא לא רוצה לחזור בתשובה, וגמרנו, אני אבוד. אם היית בפעם, עוד היה הזדמנות, עכשיו כבר גמרנו, אני שקוע, אני לא יכול לצאת, נגמר. זה מתאבד כבר. לך תשחרר אותו עכשיו. לזה צריך חוכמה, כי אתה צריך כהרף עין, כמו שאומרים שלך, רק דקות לשכנע אותו. או שהוא קופץ, או שהוא לא קופץ. כמה זה? דקות. בדקות אתה צריך לשכנע. פעם נסעתי באוטו, ועצרתי ברמזור אדום, ועצר לידי רכב אמריקאי, וראיתי חילוני ככה מבסוט מעצמו, מעשן וזה, בלילה. חזרתי מהרצאה, וסימנתי לו ככה שיפתח את החלון, פתח, אמרתי לו, אפשר לשאול אותך שאלה? אמר לי כן.
אמרתי לו, אם אני בא אליך הביתה מביא לך בומבוניירה עם 24 שוקולדים, ואחר כך אני מבקש ממך 2, תיתן לי? ולי, כן, אתה הבאת לי את הבומבוניירה. אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא מביא לך 24 שעות ביממה, 2 אתה מוכן לתת לו? אמרתי לו, ירוק, סע. זה עשה מה שאתם חושבים? מה אתם אומרים? עשה או לא עשה? כהרף עין. אז הנה יושב פה בן אדם שטס במטוס עכשיו משוויץ בחזרה לפה, בדרך הוא יושב וקורא במטוס, ניגש אליו אדם חרדי, ראה אותו לומד, שאל מה אתה לומד? אמר לו, מי הרב שלך? אמר לו, אמנון יצחק. אמנון יצחק? אני חייב לספר לך משהו. אבא שלי, לפני שנים, היה בהרצאה שלו, והוא פתאום פנה אליו, אמר, אתה עם הג'ינס בוא אליי, והוא בא אליו במה. ואז הוא סיפר לו את הסיפור עם הבומבוניירה, ואבא שלי שמע את זה, קיבל עליו ציצית, והחליט שהוא חוזר בתשובה, חזר הביתה, החזיר את כל המשפחה בתשובה, לא רק הילדים, כל המשפחה מסביב, דודים, אחים, אחיות, הכל מסביב. ואתה רואה אותי? יש לי כולל 50 איש, כולל חצות. כל זה מהבומבוניירה של אמנון יצחק. אז לפעמים שאתה זורק לבן אדם אפילו ככה איזה משהו, ואתה לא מוכיח אותו ישירות, רק אומר לו, בוא תבדוק את עצמך מה היית עושה במצב כזה וכזה, וזהו. אבל צריך חוכמה בשביל זה. צריך חוכמה. כשהתוכחה תהיה לה תועלת, צריך חוכמה ופיקחות. וצריך למצוא את המילים המתאימות, הקצרות, המהירות, הלא פוגעות, בשביל לעזור לבן אדם, להתרומם ממצבו. ונשמע פה כמה דוגמאות יפהפיות. הכתוב אומר, הוכח תוכיח. אפילו 100 פעמים. לא רק 100, גם יותר מזה. למה חייבים לחזור 100 פעמים? אם זה לא מועיל, דיברתי 10, 20, 30, 40 פעם, לא עוזר. למה להמשיך? התשובה פשוטה. החפץ חיים הביא מעשה. הוא אומר, הלכתי ברחובות ורשה. ראיתי בן אדם הולך ביד סל מלא כעכים. וצועק. 4 כעכים ב10 פרוטות. 4 כעכים ב10 פרוטות. חוזר. הלכתי למקום שהייתי צריך, סידרתי את העניינים, חזרתי והוא ממשיך. 4 כעכים ב10 פרוטות, 4 כעכים ב10 פרוטות. הייתם פעם בשוק הכרמל? גברת, 10 בלירה, הלו, אדון, גברת, לא מפסיקים, כל הזמן חוזרים על אותו דבר. ניגשתי אליו, הוא אומר, החפץ חיים, אמר לו, שמע, רבי יהודי, אתה מחלה את הגרון שלך. מאז שהגעתי לפה, ועד שחזרתי אתה ממשיך לקרוא כל הזמן, ואני לא רואה שום קונה. אז מה אתה ממשיך כל הזמן וקורא? האיש ענה, תשמע, אני מכיר את העובדות. בסוף היום יש לי כמה זהובים. כשקוראים, בסוף באים כמה קונים וקונים, ואני מוכר את כל הכעכים. אמר החפץ חיים, חשבתי כמה מוסר השכל יש בזה. כמה אנשים מונעים את עצמם להוכיח עוברי עבירה, הם אומרים אני צועק ואומר ולשווא. אבל אם קוראים, בסוף יהיו כמה קונים. פעם היה צדיק שפדש שבוי מהשבי, שהיה במאסר, גנב יהודי שתפסו אותו, והוא הלך ופדה אותו, יש מצווה פדיון שבויים, פדה אותו. אחרי שפדה אותו, אמר לו, תשמע, השקעתי הרבה כסף, פדיתי אותך, תפסיק אבל לגנוב. אי אפשר שכל פעם אנשים יפדו אותך וזה ופה ושם, תפסיק לגנוב, זה לא, לך תעבוד בעבודה רגילה, למה אתה צריך להיות גנב? הוא אומר, תשמע, הכלל אצל הגנבים זה לא מצליחים פעם אחת, פעם שנייה, לא שנייה, שלישית, בסוף אני אפול על איזה מכה טובה, וזהו. אתם רואים? צריך עקשנות.
לא מפסיקים. לא גנבים ולא מוכרי כעכים ולא בלירה. הם יודעים, המציאות בסוף זה מביא את האנשים, את הקונים. עוד דוגמה מהחפץ חיים. החיוב להוכיח אפילו 100 פעמים, זה לא בגלל שאולי תהיה עת רצון באחת הפעמים, ומשהו לא שמע קודם נשמע לו עכשיו. יש עוד טעם. אתם יודעים איך חזר רבי עקיבא בתשובה? הוא היה בן 40 עם הארץ, בור, לא יודע א' ב'. איך הוא חזר בתשובה? שהוא הלך פעם בדרך והוא ראה מים נוטפים על סלע, ובמקום שנופלת טיפה היה חור. אז הוא השתומם. אבנים שחקו מים? מה הכוח של טיפה? איך יכול להיות שהטיפות האלה שיורדות אחת אחרי השנייה עשו חור? אז נראה שהטיפה לא עושה שום רושם, נכון? אבל הרבה טיפות בסוף זה עושה רושם, עושה חור. אז הוא אמר, אז גם התורה תחדור ללב שלי. אם רך פסל את הקשה, אם טיפה שהיא רכה יכולה לפסול לעשות חדירה בתוך סלע, אז התורה שהיא קשה כברזל ודאי שתחדור את הלב שלי. וככה הוא התקרב והפך להיות רבן של כל ישראל, כל התורה שבעל פה שלנו ממנו, מהטיפות האלה. אז לכן מי ששומע, אין דבר כזה שזה לא עושה עליו רושם. פעם ראשונה הוא מתנגד אפילו, פעם שנייה אפילו, אחר כך לאט, הוא מתרכך לאט. כמובן שאתה לא בא אליו בעזות, בחוצפה וזה, אז הוא ידחה את הדברים לגמרי. אבל אם אתה אומר אותם לאט, זה עובד. עכשיו, מי שיש לו תפקיד להוכיח את הרבים, כמו שאמר החפץ חיים לחתן שלו, שהתחיל לדבר ולדרוש ברבים, אמר לו מראש, תדע, אני יודע שאתה תתייאש מהר. למה? כולם שומעים ולא משתנים. אבל אתה צריך להיות כמו צייד ביער. גם הם יודעים. יש הרבה צבעים, אלפים ביער, באריות, ונמרים. אבל הם מצפים לצאת עם אחד. אם הם יתפסו צבי אחד, או ברדלס אחד, או זה, הם מבסוטים, וכמה ניסיונות הם עושים. אבל הם יודעים למה הם באו. הם באו בשביל לצאת מפה עם שלל. אז אל תתייאש. מתוך 100, 1. מתוך 1,000, 2. אל תתייאש. יש שידור חוזר. יש הפצה, יש ברשתות. אל תדאג. אתה תבוא, תגיד, ביי, תלך. הקדוש ברוך הוא מטפל בכל, לכל אחד משהו נכנס. הנודע ביהודה אומר, הוכחתי על שיחה בטלה בבית הכנסת בעת חזרת השץ, והסברתי כמה עונש חמור, ואני רואה שלא פעלתי מאומה. מדברים על אחד מגאוני ישראל, בבית כנסת שלו לא הצליח להשפיע. הוא אומר, אבל אני ממשיך, כי התורה צוותה הוכיח תוכיח אפילו 100 פעמים. זה חובה, זה לא אפשרות. חובה, מה לעשות? יש חובה. ובסוף משיגים את התוצאה. תקשיבו טוב, לא תאמינו עכשיו למעשה הזה, זה מעשה מופת. באחת השנים נודע לרב מבריסק, זכר צדיק ברכה, שהגבאים מתכוונים להציב בבית הכנסת הגדול בעיר מקהלה. מקהלה של אנשים, שילוו את החזן, כמו שעושים הרפורמים, קונסרבטיביים, הם עושים עם כלי נגינה, אלה מקהלה בלי, רק מקהלה ווקלית. זה מפה הרעש. בקיצור, נודע לו הדבר, הוא ידע שאם הוא ילך לגבאים להגיד להם לא לעשות כדבר הזה, הם לא ישמעו לו, כי גבאים זה גבאים, הם קובעים.
אז הוא החליט בכל אופן לא לאפשר את הדבר, כי הוא ידע שזה הסנונית הראשונה, שאחר כך יהפכו בית הכנסת להיות מתקדם, קונסרבטיבי, ואחר כך רפורמי, ויפילו את כל הציבור. מה עשה? הלך לשם בראש השנה, ראה את חברי המקהלה תופסים את המקום למעלה, במקום שיועד להם, ופנה אליהם, תרדו מכאן, אתם לא תשאירו. חלק מהם היו בעלי בתים פשוטים, חלק ילדים שהיה להם כל ערב, צייתו לרב. ללא אומר דברים ירדו משם. הגבאים ניגשו עוד פעם לחברי המקהלה, תעלו מיד למעלה. עלו. הלך הרב מבריקס עוד פעם למעלה ופקד עליהם לרדת. והגבאים לא ויתרו. והוא הולך, מוריד אותם. והם באים, מעלים אותם. וזה חוזר על עצמו. לא נשאר לו כבר כוח מבוגר. אין לו כוח כבר להתמודדות הזאת, לעלות כל פעם לגלריה ולהגיד להם וכו' וכו'. הוא אומר, פעם אחרונה שניגשתי, כבר הבנתי שלא יעמוד כוחי לי, בשארית כוחות, גערתי באנשים שירדו, ובעוד שהם יורדים, והגבאים כבר מופיעים להגיד להם לעלות, פתחו את העזרת נשים, ונשים רבות, ביניהם הנשים של הגבאים, צעקו, די לחוצפה נגד הרב! וזה עזר. והגבאים הרימו יד, אז מה רואים? אין להתייאש. החובה שלו הייתה להעיר, תהיה תוצאה, לא תהיה תוצאה, אתה תעשה. מן השמיים עזרו, שהתקבלו הדברים. כותב הגאון רבי יהונתן אייבשיץ, ביערות דבש, בחלק א' דרוש י"א, מי שמוכיח רק פעם אחת, יש צד הפסד בדבר. אם אתה מתכוון להגיד רק פעם אחת, יכול להיות שעדיף שלא תגיד. למה? אמנם יש כאלה ששומעים בפעם אחת, אבל הרבים זה לא מספיק להם. ואז אתה יכול להפוך אותו משוגג למזיד. לכן צריך עצה ותבונה איך להוכיח ולשוב להוכיח עד שזה יחדור לליבות השומעים. זאת אומרת, קח בחשבון, לא פעם אחת. אם התחלת, אל תפסיק. צריך להשתדל בשביל שזה יתקבל. כי כך דרכה של תוכחה, להוכיח תמיד ולא לחסום את הפה. בפעם הראשונה רק נגלה לו בכלל שיש עוון במה שהוא עושה. אבל אחרי שהוא שומע עוד, ואם אתה מוסיף עוד ראיות כאלה ואחרות, אז סביר שאדם יתקבל, כי לפעמים בן אדם פותח עיניים, מה הוא רוצה ממני? מה עשיתי? כאילו זה דברים שהוא עושה אותם תמיד, והוא לא מבין מה קרה. מה הוא פונה אליהם? הוא בכלל לא מבין. בבית כנסת שכולם רגילים לדבר, יבוא מישהו יגיד אסור לדבר, מישהו ישמע אותו, זה דבר רגיל. הוא לא מבין בכלל מה הוא מדבר, מאיפה הוא בא. עכשיו עוד דבר חשוב, צריך שירגיש האיש שאתה מוכיח אותו מאהבה. אם לא, הוא לא יקבל, והוא יהיה שונא שלך. לכן כתוב, לא תשנא את אחיך בלבביך. אז תוכל קיים מוכיח תוכיח את עמיתך. וההסבר הוא פשוט, כשאדם חש שאתה אוהב אותו, והוא מכיר את הכוונה שלך, שאתה לא בא להדגיש את העוונות שלו והכישלונות, אלא בא להציל אותו מנפילה, ודאי שזה יכול להשפיע עליו לקבל את הדברים. משל למה הדבר דומה? אם אתה תראה לכלוך על חליפה של מישהו ותעיר לו, הוא ודאי שיודה לך. אבל אם תגיד לו שיש לו פגם בנשמה, שהוא עובר עבירות, הוא לא יקבל ממך. למה? כי רוב בני אדם, כשאתה אומר לו שיש לו לכלוך פה, הוא מבין שאתה רוצה בטובתו, שהוא לא יתבזה, שהוא לא יתזה. אבל כשאתה נותן לו תוכחה, הוא עלול לחשוב שאתה מעליו, בא להגיד לו, מחנך אותו, מסביר לו, זה פוגע בו. הוא צריך להרגיש שאתה לפחות, כמו שרוצה לסלק ממנו את הלכלוך מהחליפה,
ככה תרצה לסלק ממנו את העוון. אם הוא ירגיש ככה, יש סיכוי גדול שהוא יקבל. בואו נראה דוגמה איך על ידי שמרגישים את האהבה של המוכיח, אפשר לשנות בן אדם מן הקצה אל הקצה. בזמן שהחפץ חיים נדד בין העיירות למכור את הספרים שלו, פעם הוא היה באכסניה בווילנה, והוא ראה שם יהודי, חסון ומגושם, שנראה שהוא סבל. נכנס לאכסניה, ישב ליד השולחן, הסבל הזה, ופקד על המשרת, תביא לי נטע חבץ צלוי וכוס משקה חריף. בלע בתאווה את האוכל, קינח במשקה והתייחס למשרת בצורה בלתי הוגנת. חפץ חיים נדהם מהמחזה. החליט לגשת לזולל, להעיר לו על קלות דעתו. מה זה? למה לפגוע באדם כזה ככה? משרת אותך ואתה עושה בו כך. בעל האכסניה, שהכיר את החפץ חיים, ניגש אליו בשקט, ואמר לו, כבודו, אל תתעסק איתו. זה בן אדם שהיה חייל ניקוליאני, והוא עלול להרים יד על הרב. תניח לו, אין עם מי לדבר, הוא בור ומגושם ממש, הוא לא למד משהו. בן 7 חטפו אותו עם הילדים הקנטוניסטים, ושלחו אותו לסיביר. עד גיל 18 הוא גדל בין עיקרי המקום, ואחר כך הוא עבד את ניקולאי 25 שנה. קנטוניסטים זה הייתה תקופה שהיו לוקחים ילדים ל-25 שנה לצבא של ניקולאי. לא הרבה יצאו בחיים משם. וזה אחד שהיה שם, והוא היום בן 40. אדם כזה גדל כמו פרא אדם, ואין סיכוי שכבודו ידבר על ליבו והוא ישתנה. חפץ חיים חייך. יהודי כזה. נו, אני כבר אדע איך לדבר איתו. מקווה שיהיה טובה מזה. ניגש אליו החפץ חיים, הושיט לו יד, אמר לו, שולם עליכם, בנעימה לבבית וידידותית. שמעתי עליך שכילד קטן חטפו אותך לסיביר הרחוקה, וגדלת בין הגויים, ולא זכית ללמוד אפילו אות אחת מן התורה. עברת גיהנום בעולם הזה, סיוט, צרות, רדיפות איומות, עינויים נוראים. הרשעים הללו רצו להעביר אותך על הדת, אילצו אותך לאכול חזיר, נבלות וטרפות, ואף על פי כן נשארת איתן ביהדותך, לא השתמדת ולא המרת את דתך. הייתי מאושר אם היו לי זכויות כמו שלך, הייתי בן העולם הבא כמוך. מקומך בעולם האמת שמור בין צדיקים וגאוני עולם, וכי זה דבר קטן המסירות נפש שלך להישאר יהודי, לסבול את כל האיסורים למען היהדות בכבוד שמיים 30 וכמה שנים רצופות. תדע לך, הניסיון שלך גדול יותר מהניסיון של חנניה, מישאל ועזריה שקפצו לכבשן האש. דמעות התחילו לזול מעיניו של החייל, והוא היה מזועזע מהמילים הרציניות, הלבביות, החמות, שזרמו ממעיין חי וטהור. הם ליטפו אותו, חיות נשמתו המיוגעת. ועוד כשנודע לו שבפניו עומד גדול הדור בכבודו ועצמו, פרץ בבכי עז ונשק את החפץ חיים. ואז החפץ חיים אמר לו, אדם שכמותך,
שזכה לחשב בין הקדושים שמסרו נפשם על קדושת השם, אם תקבל על עצמך לחיות מעתה את שארית ימיך כיהודי כשר, לא יהיה מאושר כמוך בארץ. היהודי המחוספס הזה לא עזב את החפץ חיים עד שהפך להיות בעל תשובה אמיתי וצדיק גמור. רק בגלל שדברי התוכחה היו מלב אוהב ומחבק, השפיע עליו שזה לא ייתכן, זה נס. יעקב אבינו לא חשב שהוא יכול לשכנע את עשיו. עם כל הידע של יעקב אבינו, עם כל החוכמה של יעקב אבינו. ובא מוכן למלחמה גם. עשיו. לך תשכנע את עשיו. זה כמו עשיו. פלא פלאות. אבל באמת הצליח יעקב אבינו. הוא ידע מזה עשיו, שהוא אוהב ג'ובות. אז הוא שלח לו עדר ועוד עדר ועוד עדר, בסוף במקום להרוג אותו עשיו, הלך וחיבק אותו ונשק אותו, גם הוא ניצח אותו. אבל לא בשכנועים, במה שהוא אוהב. באים אליי לפעמים ילדים, צריך לעשות להם חלקה. ילד עושה פרצוף שהוא לא רוצה, הוא רק רואה את המספרים, מתרחק. אתה רוצה סוכריה? כן. ואז הוא מוכן, תחתוך, יש לו כבר את המתנה, קיבל את הסוכריה. לכל אחד צריך להביא סוכריה. יש מילים כאלה, יש מילים כאלה, יש זה וזה וזה, אבל אפשר, כולם אוהבים סוכריות. כן, חוץ מאלה שיש להם סוכרת. ובכן, עוד דוגמה. ככה. תוכחה באה ממקום של אהבה פנימית. בעל המוכיח להעניק ולהחצין תחושה שכל הדברים והמעשים זה לטובתך ובשבילך. אז זה חודר. הגאון רבי משה אהרון שטרן זכר צדיק ברכה אמר, יש לשאול מה ההבדל בין נחש לעלוקה? אתם יודעים? מה ההבדל? הנה הוא יודע, תגיד. מה? כמה זמן הנשיכה הוא אומר? כן, מי עוד? יפה, מי אמר את זה? יפה. אבל חסר משהו. אז מה ההבדל בסוף? אמרת לנחש יש ערס ולעלוקה יש? היא מוצצת דם. אז מה ההבדל? יפה, הנחש הורג, העלוקה מצילה, שני מוצצים. הנחש מקיש ומכניס לך את הערס, גם היא עוקצת אותך, אבל היא מוציאה את הערס. היא לוקחת את הדם הרע, העלוקה, ומצילה את הבן אדם. אז אם אדם אומר דברי תוכחה, שלא יהיה נחש. מטרה להכניס בך ערס, להגיד שאתה כזה וכזה וכזה וכזה. צריך להיות עלוקה. לשאוב ממך את הרע. המטרה להוציא ממך את הרע. ההנהגה של הגאון רבי אריה לוין. אם ירגיש האדם שאומרים לו תוכחת להשפיע עליו לתועלתו, הוא יקבל. פעם סיפר המשגיח של קמניץ, הגאון רבי משה אהרון שטרן, שבשבת קודש הוא הלך ברחוב עם הצדיק הגאון רבי אריה לוין, והם ראו קיבוצניק ענק עם סיגריה מתקרב. פחדתי שהרב אריה לוין יעיר לו, וזה עלול להשתמש בכוח הזרוע. רבי אריה לא היסס. כשעבר ידינו פנה אליו ואמר לו, שבת היום, אסור לעשן. הקיבוצניק התחיל לכעוס, עיניו בערו כגחלי אש, ואמר, אני לא יהודי, אני גוי, מותר לי לעשן בשבת.
אמר לו רבי אריה, אל תאמר כך, אתה אח שלי, ואני אוהב אותך ממש. למה אתה מעשן בשבת? באותו רגע השתנתה צורתו, והתחיל לדבר בנעימות. כבוד הרב, בטח אני יהודי, אבל אתה יודע, הוכיחו אותי מאות פעמים על מעשיי, אבל אף אחד לא התכוון לטובתי. קראו לי שייגץ, גוי. כבוד הרב הראשון שאני חש שמתכוון לטובתי. אם הרב רוצה אני מכבה מיד את הסיגריה. אמר לו הרב, גם לכבות אסור בשבת. תניח אותה בצד. הוסיף הקיבוצניק רבי, אני יכול להבטיח לך שאתחיל לשמור שבת. כל זה למען האהבה שיש לך כלפיי. ואשתדל לא לחלל את יום השבת יותר. איך ניצחו החרדים את כל האנרכיסטים שבאו לבני ברק? הביאו להם אוכל וחיוכים, והביאו להם זה כבוד והכל, ולא הצליחו לעשות שום דבר שהתלקח. הם באו לעשות קטטה, ויצאו משם עם שטרודל. אכלו חמין. איי איי איי. זה החוכמה, כשרואים שאתה מרעיף אהבה, עם מי תתקוטט? עוד סיפר המשגיח מקמניץ. שבת אחת פנה אליי הגאון, הרב אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה, ואמר, אני רוצה להתפלל מנחה בישיבת חברון. ליוויתי אותו. עברו לידינו רכבים. והוא אמר לי, רחמנות עליהם, אין מי שילמד אותם את החומרה של איסור שבת. בוא, אולי נחזור, אני כבר לא מסוגל לראות את האחים שלי בני ישראל מחללים שבת בפרהסיה. אמר לו, כבר הלכנו את רוב הדרך, עדיף להגיע בהקדם לישיבה ונתקל פחות בחילול שבת. הסכים איתו, אבל מפיו בקעה הנחה שוברת לב ממש, כאב לו ממש. באותו רגע עצרה מכונית, והנהג שאל את הרב, איך אני מגיע לרחוב יפו? רבי אליהו לופיאן פרץ בבכי, ואחרי שנרגע אמר, איך אני יכול להדריך אותך לעשות דבר איסור לנסוע בשבת? מצד שני, איך אני יכול לסרב למלא בקשה של יהודי? ופרץ עוד יותר בבכי. האיש נדהם, יצא מהרכב, אמר לו, גם אמא שלי שתחיה שומרת שבת והיא צועקת עליי בכל הזדמנות, למה אתה מחלל שבת? אבל אף פעם לא ראיתי אותה בוכה. אף פעם לא חשתי שהיא דורשת טובתי כמו ברגע זה. ואז אמר, אני מבטיח לכבוד הרב, מהיום והלאה לא אסע בשבת. קח, הנה המפתחות של הרכב. במוצאי שבת אני אבוא לקחת. אמר לו הרב אליהו, אני רואה שיש לך נשמה גדולה. לכן אני אגלה לך סוד. גם המפתחות זה מוקצה ואסור בטלטול. תניח אותם פה בשולי הדרך ותבוא במוצאי שבת. הסכים. הרב אליהו התרגש כל כך מדבריו שנשאו פרי ומצאו אוזן קשבת, ואז ישב לדבר איתו שעה בצידי הרחוב. כל הבחורים שעברו וראו את גדול הדור מדבר עם חילוני שעה. לא הבינו על מה ולמה. כשהם התקרבו אליו שאלו אותו אחר כך מה? אמר להם, חילול שבת לא מונעים כשזורקים אבנים, רק כשמקרבים באמת באהבה. רואים שגם אנשים רחוקים לגמרי מדרך הטוב יכולים לקבל תוכחה אם יוכחו שהמוכיח מכוון לטובתם. אז הדברים נכנסים. המוכיח נמשל לשופר. כתוב בישעיה הנביא, כשופר הרם קולך.
השופר, התפקיד שלו מצד אחד לעורר את ישראל מתרדמה לחזור בתשובה, כמו בראש השנה, מצד שני להזכיר לנו את הזכות של עקדת יצחק, שבזכות העקדה של יצחק, שבה העיל במקומו, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים במקום דין. לכן גם אנחנו שמוכיחים את הציבור, צריכים להיות כשופר. מצד אחד לעורר את בעל העבירה להכיר במעשים הרעים לשוב בתשובה, מצד שני ללמד עליו טוב כלפי שמיא, להתפלל עליו. היה חסיד אחד שהגיע לפני האדמו"ר מסטמר זכר צדיק לברכה רבנו יואל, בעיס פנים, אמר לו, למה אתה כל הזמן אומר לציבור דברי מוסר וכיבושין? למה אתה לא דן אותם לכף זכות? אמר לו, כל פעם שאתם שומעים אותי, אני עם הפנים אליכם, ואת הגב שלי אני שם לצד ארון הקודש. אף פעם לא תשמעו אותי כשאני עם הפנים אל ארון הקודש, והגב שלי אליכם. אתם יודעים למה? כי המוכיח צריך לשלב בהנהגה דברי תוכחה ומוסר לאלה שלפניו, אבל התפילה צריכה להיות בלב כלפי שמיא. שני דברים, שתי פעולות לעשות. יש עוד חלק אחד, חכמים במסכת ערכין, דף ט"ז אומרים, לא לגרום לחוטא להתבייש. יכול פניו משתנים, לא תישא עליו חטא. השלה הקדוש אומר, לא רק שלא יבזה, אלא ישבח. ורק אחר כך יוכל להוכיח. והוא מביא את הפסוק במשלי, אל תוכח לץ פן ישנאך, הוכח לחכם ויאהבך. מה פירוש? לוותר על הלץ? הוא אומר לא, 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 לא. אל תוכח, אל תגיד לו לץ, אתה רשע. אל תוכח לץ, הוא ישנאך. הוכח לחכם. מה צריך להוכיח חכם? אם הוא חכם, אני צריך להוכיח אותו. לא, תגיד לו אתה חכם. לא מתאים לך. איך אתה עושה דברים כאלה? אז הוא יאהב אותך. הוא יקבל תוכחת. כשמוכיחים, לא להבליט חסרונות, אלא מעלות. ואז כשבן אדם רואה שיש בו הרבה מעלות, למה שיאבד אותם ויצטייר בעיני אנשים כאדם שלילי? הוא ירצה ודאי לשמור על המעלות. אז התורה אומרת לנו כך להתנהג. וידוע בשם הבעל שם טוב, התורה הקדושה אומרת תוכיח את עמיתך, להורות לנו שאפילו שמן הראוי להוכיח את עמיתך, אבל צריך גם את אלה שהם לא עם איתך בתורה. איך תוכיח אותו? עמיתך, שכאילו הוא עמית שלך, כאילו אתם שווים. שהוא ישמע את התוכחת, שאתה משווה, מדבר איתו בגובה העיניים, לא מלמעלה, הוא יקבל. באחת הישיבות תפסו בחור שיש לו עיתון לא כשר. הגיעו הדברים לרב חיים ברים, זכר צדיק ברכה, ניגש איתו ודיבר איתו בידידות. אמר לו, הרב אומר לתלמיד, שמעתי עליך לשון הרע. מה? זה לא נכון. ואחרי זה חזר עוד פעם, שמעתי עליך לשון הרע. מה? אומר, לא, כנראה זה לא נכון. אבל כך שמעתי. וחוזר על זה כמה פעמים. עד שבסוף אמר לו מה הוא שמע, שמעתי שיש לך עיתון לא כשר. כשהוא ראה את כל הריכוך שעשה לו לפני כן, הודה. ואמר כן.
אבל אם היה בא ואומר לו, שמעתי שיש לך עיתון, מה פתאום, חס ושלום, וזה וזה. אבל כשהוא אמר לו, שמעתי אבל לא מאמין, שמעתי אבל לא ייתכן, שמעתי, זאת אומרת, זה לא מתאים לך, זאת אומרת, אני לא לוקח את זה, לא יכול להיות זה. אז הוא הודע. סיפור נוסף עם הרב אברהם גניחובסקי, נסע במונית. בסיום, הנהג ביקש 30 שקלים. הוא ידע שלא משלמים יותר מ-25 שקלים. אז מה הוא אמר לו? אמר לו, תדע לך, נסיעה כזאת, אצל נהג מונית, המחיר שלה היא לא יותר מ-20 שקלים, אבל אתה מגיע לך 30. מה אתם אומרים? הוא החזיר לו? לא החזיר לו. הוא לא החזיר לו. אבל לפחות הוא ברמז הוכיח לו, אני יודע את המחיר ואני יודע כמה גבית. תיקח, תהנה, מגיע לך. אבל לא אמר לו, אתה גנב, אתה נצלן, אתה רמאי, אתה שום דבר. אבל זה בטח יפעפע בו אחרי זה בנסיעה. תראה איך יצאתי לאותו בן אדם, יודע שמשלמים 20, ויודע שאני עובד עליו, ושילם לי בסוף 30, ועוד אומר לי, מגיע לך, וואי. מן הסתם פעם אחרת הוא ייזהר קצת. הגאון רבי חיים שמואלביץ הזהיר בזה, מי שבא להוכיח את חברו ייזהר, גם לא להביא אותו לחרדה ולייאוש, כי זה סכנה, אלא צריך לשקול איך להוכיח שזה יועיל. הגאון הרב לופיאן הוכיח פעם אדם על מעשיו, ולמרות שהוא חזר שוב ושוב על דבריו, לא נגע לליבו כלל ולא השפיע עליו. הרגיש שהדברים לא נשמעים, ביקש ממנו סליחה. לא הבין. למה הרב מבקש ממני סליחה? אמר לו, תראה, תוכחה מותרת, כי המטרה היא להיטיב לך. ולכן, אם הרבה פעמים הוכחתי אותך, ואתה לא קיבלת ממני, אז אתה בטח התביישת. אז כל זמן שזה היה באמת לטובה, עם כוונה טובה, אני לא עובר על איסור. אבל אחרי שראיתי שהדברים כבר לא פועלים עליך, אז יכול להיות שאני כבר מבייש אותך לא לצורך. לכן אני מבקש ממך סליחה. שמעתם פעם דבר כזה? הבקשה של המחילה פעלה יותר מכל דברי התוכחה שנאמרו. כי הוא הרגיש שהוא עושה את זה מכל הלב לטובתו. וברגע שהוא הבין שזה כבר לא לטובתו, הוא סתם מתבייש. אז הוא עוד מבקש סליחה. אז זה ברור, הוא לא אמר לו, אתה עקשן, אתה זה. הפוך, הוא ראה שזה ממש לטובה. כי הוא ממש מרגיש שהוא פגע בו. עוד נקודה חשובה, אנשים פותרים עצמם לקיים מצוות תוכיח, והם אומרים שכתוב במסכת יבמות, דף ס"ה, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. ובדרך כלל אנשים לא מקשיבים, אם כן מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. אבל זה, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, זה דווקא כשברור שהבן אדם החוטא לא יקבל. ואם הדבר גלוי לכל, וידוע ונבחן ונחקר, שהחוטא שונא מוסר, ולא ישמע לכל מוריו, על זה נאמר על תוכח לעץ פן ישנאיך. על זה נאמר, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. אבל הוא חזר וכפל ושילש. אם הדבר גלוי לכל, בידוע, ונבחן ונחקר, אז יהיה פטור ממצווה. אבל שתדעו, כל מצוות שבתורה וכל מצוות דרבנן שמפורסמות, לא אומרים את הכלל הזה. שאם הוא לא ישמע, לא מוכיחים. רבי יעקב מליסה, זכר צדיק ברכה, בספר תעלומות חוכמה, אומר פסוק,
בקהלת, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. הציור הוא כזה, כאילו שים סנדוויץ' עכשיו על המים בנהר, תלך לשלום, יגיע היום שאתה תסתובב ותהיה רעב באיזשהו מקום, פתאום יגיע פרוסת לחם הזאת דרך הנהר אליך, ואתה תהיה שם ותוכל לאכול. ככה זה הציור כאילו. למה הוא אמר את הפסוק הזה? יש הזהרה לחכם. גם אם אתה רואה שלא מקבלים ממך תוכחה, מכל מקום תוכיח. שלח לחמך זה כינוי לתורה. לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי, זה התורה. תזהיר ותורה את הדרך ואת הטוב לעם, שידעו. וזה דומה למי ששולח תורה לעם כמו ששולח לחם על פני המים. לכאורה אין תועלת. איך תמצא את הלחם? אם שלחת אותו בנהר הוא ילך. איך תמצא אותו? אין תועלת כאילו. לא, ברוב הימים תמצאנו. אי אפשר שלא ייכנס איזה דבר באיש אחד ברוב הימים. לכן אנחנו עושים שידור ישיר בחוזר, ואנשים רואים, ותסתכלו כמה רואים, מיליונים, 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 מיליונים. וזה נכנס, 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 נכנס. כמה אנשים הקהל פה הושפעו מהדברים שאני אמרתי בעבר, תרימו את היד. אתם רואים שזה נכנס. יש כאלה שעוד לא הרימו, אולי מהערב זה ייכנס. זה היה פה? אין לנו מושג מתי הדברים יפעלו, אבל הם יפעלו. אין דבר כזה שדברים לא... לפעמים יש סיטואציות שמתנגשים מילים עם מקרים, וזה מתחבר. ואז נופל האסימון. אתה יודע מה? הוא צדק. זה פעם אחת יקרה. כשאני התחלתי לדבר על השקורונה, היו הרבה שפתחו עיניים, היו כאלה סתמו אוזניים, היו כאלה פתחו את הפה. היום כולם מבינים שצדקנו והצלנו מאות אלפים של יהודים מהחיסולים. אבל לא תמיד זה נופל בווירוס טבעי הראשון. יש כאלה נפל להם אחרי 100, אחרי 200 שידורים וכו'. אבל בסוף זה נופל. ויש פעמים זה נופל אחרי שמאוחר כבר. אבל גם אז אולי אפשר לתקן. הגאון הרב שבדרון, זכר צדיק ברכה, תשמעו עכשיו סיפור שחלק יודעים, חלק לא יודעים, וחשוב שתדעו. מי הקים את הסמינרים בציבור החרדי, אתם יודעים? נכון, איך קראו לה? שרה שנירר, זכר צדיקה לברכה. מי יודע איך היא הקימה את הסמינרים? משהו מהשואה? משהו. תשמעו מה היה. תנועת בית יעקב, התנועה ששינתה את פני העם היהודי לדורותיו, במלחמת העולם הראשונה. שרה שנירר עליה השלום, הייתה אחת מבין אלפי פליטים שגלו מקרוקה שבגליציה. התגלגלה לעיר וינה וקבעה את מושבה בדירה סחורה. השתייכה לאחד מבתי הכנסת שהיה שם רב יהודי, תלמיד חכם בשם הרב פלאש, זכר צדיק ברכה. הרב הזה נהג לתת שיעורים קבועים מדי שבת על פרשת השבוע. היא הייתה אחת מהמאזינות, הקשיבה לדברים המרתקים. הפה שלו הפיק מרגליות, שיחותיו מרתקות. אבל שיחה אחת שהוא נתן הייתה לה השפעה מכריעה על חייה של שנירר. בחנוכה הרב פלאש התייחס בשיחה לעזובה הרבה שקיימת בשטח חינוך הבנות. באותם ימים לא היו בתי ספר עבור בנות ישראל הכשרות.
ובלית ברירה ההורים שלחו לבתי הספר הכלליים, הכפרניים, פאבליק סקול, שהעניקו חינוך קלוקל, שעמד בסתירה לדרך ישראל סבא. והתוצאות נקרו בשטח. ואז הוא צעק, היכן הם החשמונאים בדורנו? היכן אלה שירימו את הדגל ויכריזו מי לאדוני אליי? הקריאה הזאת פגעה בלב של הגברת שנירר, והיא החליטה לספק את התשובה. רבים שמעו את השיחה, אבל רק אחת קמה ועשתה מעשה. בעקבות הדרשה, כשחזרה לעיירה קרוקה, הניחה את היסודות של בית יעקב, שעד היום בכל העולם, כל היהודיות מתחנכות שם. איך היא עשתה זאת? ריכזה קבוצה של בנות, הרעיפה עליהם תל תחייה בשיעורי תורה, בהשקפה נכונה, לאט לאט פתחה בית ספר וסמינר בהנהלתה, ואז החניכות שלה נפוצו בקצוות הארץ, וגם הם עשו כמותה, העמידו תלמידות משלהם, ואחרי שנים ספורות ניתן היה למצוא בתי חינוך בפולניה, הונגריה, בליטא ובכל העולם כולו, בית יעקב. אומר הרב שלום שבדרון, תארו לכם עכשיו, מגיע הרב פלש לעולם האמת. מראים לו עולמות על עולמות שהכל זקוף לזכותו. מראים לו נשמות, מיליונים, שהוא הציל אותם. אני? מה לי ולבית יעקב? אומרים לו, אתה זוכר את השיחה שאתה נתת בחנוכה לפני שנים רבות? בעזרת נשים ישבה שם אישה צדקנית, שהיא הושפעה מהדברים שלך, והיא קמה וחוללה מכוחם של דבריך את המהפך הכביר. בדיבור שלך אתה הצדת את אש הקודש שהיה בלב שלה, ולכן מגיע לך את כל הזכויות האלה שאתה רואה. נו, אתם רואים מה הזכויות של מי שארגן את ההרצאה הזאת היום? מי יודע מה יבוא לעולם האמת? מה יראו לו? מה זה פעל? מה זה עשה? מה קיבלו עליהם אנשים? איך השתנו? איך השפיעו? איך הזהירו אחרים אחר כך? איך הוכיחו ואיך הצליחו? וואי וואי וואי. אי אפשר לדעת מה גודל התוכחה, ובפרט אם זה יוצא מלב חם, אוהב, שמתכוון לטובה, הדברים מתקבלים. לסיום נביא עוד תועלת אחת בדבר התוכחה. הגאון המגיד רבי צבי הירש מווילנה, זכר צדיק לברכה, אמר פעם באחת מדרשותיו, אני יודע שדברי המוסר שלי והתוכחה לא יועילו. אז למה אני אומר? מי שידע מה אני הולך להגיד מקבל 500 שקלים. אולי ייכנס באחד. אולי לצאת ידי חובה. להגיד חובתי עשיתי. הוא מדבר עם עצמו. טיפה ועוד טיפה. התירוץ כך, הגמרא בפרק חזקת הבתים קובעת, אדם שיושב על קרקע של אדם אחר, וטוען שהוא קנה אותה ממנו, ובמשך 3 שנים, הוא ישב בה בלא מחאה. זאת אומרת, בעל הקרקע שהוא ישב עליה, לא בא והתנגד ולא מחה ולא אמר שום דבר במשך 3 שנים. גם אם אחר כך ידרשו ממנו תראה שטר מחירה, והוא יגיד נאבד לי הקרקע שלו. למה? יש חזקה. אם 3 שנים בן אדם יושב ברכוש של מישהו אחר,
והבן אדם לא מחה בו, לא אמר לו, תעוף מפה. מה אתה יושב פה? אתה פולש. אם הוא לא מחה, 3 שנים זה חזקה, והוא לא צריך אפילו להראות. אם הוא יגיד, נאבד לי, אין לי שטר קניין, לא יכול להראות לך. לא יכולים להוציא אותו משם. אומר, לכן אני דורש ומדבר איתכם. אמר המגיד רבי צבי הירש, אני מבין בהתנהגות שלכם, שאתם כבר קבועים כאילו, רוצים להיות קבועים במצב שבו אתם נמצאים. לכן אני מוחה ואומר לכם, אפילו שאני לא משפיע ואני לא גורם לשינוי המעשים, אבל אני דואג שלא תהיה לכם חזקה שהדבר הזה שאתם עושים מותר. כמו בן אדם שיושב בקרקע. גם אם הוא לא יוצא, אבל אתה בא ומוחה, וכל פעם אתה מוחה, ויש לך ראיה שאתה מוחה, הוא לא יכול לבוא אפילו בעוד 10 שנים להגיד זה שלי. למה? כי הייתה מחאה. כל הזמן מחו בך, זה לא שלך, זה לא שלך, זה לא שלך. כשאני בא ואומר לכם, אסור לכם, אסור לכם, אסור לכם, אין לכם חזקה כבר שאתם תגידו, אני כזה. לא יעזור לך, אני כזה. אין חזקה. אני מפרק לכם את החזקה. אז לכן, על אדם לעשות מחאה, כדי שלא יחזיק החוטא את הדבר כאילו זה מותר. ולעולם אין אדם יכול לפתור את עצמו ממצוות תוכחה, אבל לזכור שהיא צריכה להיות בזהירות עצומה, באהבה ולמטרה טובה. אם כן למדנו כאן מצוות תוכחה, איך מקיימים ואיך מביאים תוצאות טובות, ולא רק כלפי אחרים, גם כלפי עצמנו, לקבל את דברי המוסר שאנחנו לומדים או שומעים, ולקבל אותם לעשייה. קחו עמכם דברים, ושובו אל השם מהרה, אמן. למי שיש שאלה, בבקשה. כן? שאלה, למי יש? מי זה שצחק הרבה? כן? אתה רוצה לשאול משהו אולי? לא, שתצחיק אותנו. כן. תן לו שורה ראשונה פה. שלום כבוד הרב. אתה יכול לעמוד? כן. תודה. שלום כבוד הרב, אני מגיע אליך אחרי חיים של הרבה כל מיני שטויות וכל מיני דברים שאני עושה, של כל מיני דברים הזויים. אני נקרא טרול הרשת, דור סרפוס. אני הולך אם אתה ראית אותי פעם אחרונה, אני פרצתי לבית האח הגדול, ודווקא שהגעתי לשם, אז הדייר הראשון שעליו כמעט קפצתי זה היה דייר חרדי. אני חושב שזה מהשמיים, אני חושב שזה... כן, היית צריך לקחת אותו איתך. כן, אז קודם כל אני נעשיתי תומך שלו ואני רוצה שהוא יזכה וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, אני אומר, אני לא מצליח, בוא נגיד, למצוא את הדרך הנכונה, איך להסתדר בכם, איך לעשות טוב, ואיך זה, כל הזמן יש לי יצר הרע וכל מיני דברים לא מצליח להתגבר עליהם. אז אני לא יודע מה לעשות, כבוד הרב. כל החיים זה חיים של שטויות ושל כל מיני... בן כמה אתה? 34. לא נשוי? לא נשוי. הבנתי. תגיד לי, ואתה רוצה באמת להשתנות? אני רוצה להשתנות, אבל זה נורא קשה, אתה מבין? יש כל מיני דברים... בוא נשאל אותך מה קשה. לברך אתה מסוגל? מסוגל. מסוגל. להניח תפילין אתה מסוגל? אני לא יודע איך לעשות את זה, מבחינה מוטורית, אני מוטורית אלמד אותך. אני שואל, זה לוקח דקות. מסוגל? מסוגל. לשים עליך ציצית, אתה מסוגל? מסוגל. לא בעיה, נכון? כן, לא בעיה. רגע, מה אתה מתלהב? חכה רגע. לשים עליך כיפה, אתה מסוגל? מסוגל, אבל כל השטויות זה, אני לא יודע אם זה ייפסק אם אני אעשה את זה. חכה רגע. כן. אם אתה מבין שמצוות זה דבר קדוש, ושטויות זה הבלים וטומאה וכל מיני דברים הפוכים. נכון. ואם אתה רוצה להיות יותר בצד של הקדוש, של הקדושה, מאשר בצד של הטומאה ולהיות טרולי, אז זה יעזור לך, כי כשמתלבשים כמו ספורטאי, מרגישים, אתה יודע, כמו ספורטאי. כן. ואם לובשים חליפה לחתונה, אז מרגישים שאחרת, אתה מבין? הבגד עושה את עצמו, נכון? נכון.
אז בוא תעלה לפה, נתחיל לשנות את הבגדים. בסדר, תודה. איך שמים? רגע, הוא לא יודע לברך, אני אלמד אותך. ברוך. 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 לא ברור, ברוך. ברוך. אתה. אתה. אדו. אדו. אתה לא יודע את ההמשך? אדוני. אלוהינו. מלך. מלך העולם. העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. וקיימנו. והגיענו. לזמן הזה. אמן! שלומי, זה הפרויקט שלך. אתה מלמד אותו ומדריך אותו, ובעזרת השם יתברך אתה תהיה בקשר גם איתנו, תבוא אליי לבית כנסת. אני יש לי תוכנית גם באונליין טבעי, ויש לי עוד כל מיני דברים, כתבות שאני עושה לדניאל עמרם. אני יש לי גם כן בווירוס טבעי. דניאל עמרם שאל, כשעשית את הכתבה עם אמנון לוי, אם אתם חברים ולמה לא סיפרתם על זה, כאילו ש... אנחנו לא חברים, אבל מחר אני צריך להיות אצלו. יפה, באמת. כן, בתוכנית. יפה, כל הכבוד. ספר לו על טרולי? כן, ספר לו על טרול הרשת דור סרפוס, כן. אוקיי. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת, הנה, שורה שנייה, תעמוד. כבוד הרב, מה נשמע? ברוך השם. אמרת שאם בן אדם בא באוטו לבית כנסת בשבת, אז הרב גם מקבל עליו כאילו גיהנום. אם הוא לא מוכיח אותו. לא, בכללי אם הוא מדבר על שבת בבית כנסת והכל, ובכל זאת הוא יודע שבן אדם בא והוא שמח שהוא בא באוטו. צריך, אסור לשמוח, אתה יכול לשמוח שהוא הולך לגיהנום. אבל יש שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה, מה עדיף? אבל מצווה באה בעבירה עבירה. לא עדיף שבן אדם יבוא באוטו מאשר לבוא בכלל? לא, מצווה באה בעבירה עבירה. אין מצווה פה, יש עבירה. אוקיי. Thank you. כן, תן לבחור שמה. כן. שלום כבוד הרב, השם ישמור אותך. אמן. לגבי מה שהרב דיבר על השיעור, בכוונה רשמתי את זה. אם בן אדם מוכיח את פלוני לא לשם שמיים, לשם לעזור לחברו, הוא לא אומר לעצמו, זה יהיה לשם השם, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד המצוות, זה בשביל באמת הוא דואג לחבר שלו שישתנה, שיהיה יותר בריא, שיצליח. האם הוא גם זוכה לחלקו של הקדוש ברוך הוא? אם בן אדם אומר, הרי אני מכוון לקיים מצוות גמילות חסדים, ונושא בעולם חברו, במצוות ואהבת לרעך כמוך. הוא לא מכוון, הוא לא יודע תורה, לא כלום, הוא בא באמת... שמעתי, אז אני עונה. אם הוא עושה מה שאמרתי, הוא קיים מצוות מן התורה. אם הוא עשה את מה שאמרת בלי להתכוון לשום מצווה, יש לו זכות, אבל אין לו מצווה. זה גם טוב? בטח זה טוב, אבל זה רק זכות, הוא יקבל שכר... צריך מצוות. תקשיב, הוא יקבל שכר בעולם הזה, אבל לא יקבל לעולם הבא. כי מצוות צריך לעשות בגלל שהשם ציווה. ואם הוא לא יודע מה הוא עושה, אז מגיע לו על מה שהוא עשה דברים טובים. על דברים טובים משלמים גם בעולם הזה. אבל עולם הבא מקבלים על מה שעושים שהשם ציווה. אין בעיה, מחילה שהתפרצתי גם. לא, הכל בסדר, הכל בסדר. עוד דבר, אם אפשר לשאול, לגבי הרב דיבר על להוכיח בסבר פנים יפות, ואתה יודע, בעקיפין וכולי. זה לא להוכיח כמו שהרבנים מוכרים היום בתותים, נכון? לא, זה לא תוכחת בכלל, זה תותים. אז אם אני אוכיח חבר ויגיד אתה צדיק, ואז אני... לא, אסור לשקר. אז זה אסור לשקר. אסור להחניף ולשקר סתם, להגיד לאנשים, אדם רשע עובר עבירות, כמו יושבים עם אייל גולן, ואומרים לו צדיק, אתה מבין? עובר כל העבירות שבתורה, קוראים לו צדיק. אני מכיר, אבל אם בזכות זה סתם, אני נגד הגישה, כמו כבוד הרב, אבל אם בעקבות זה הוא באמת יחזור בתשובה שלמה, זה עדיין לא נחשב, נכון? מי שעשה את זה עשה עבירה. כן, זה מה שהתכוונתי. יש אחד שקראו לו ברג, שהיה מפיץ זוהר ומוכר ספרים והכל, והוא היה השם מרחם. אז יש כמה שבעקבות זה התקדמו. הוא יקבל עונש על מה שהוא עשה, איך שהוא עשה, ומה היו הכוונות שלו. הכוונות שלו לא היו טובות. וזה שיכול להתגלגל מזה משהו, גם מהמן יצאו אנשים שיושבים בבני ברק היום, אתה יודע.
נכון. גם מסיסרא יצא רבי עקיבא, גם מנירון קיסר יצא רבי מאיר, גם, זאת אומרת, יכול לצאת גם מרשעים אפילו דברים טובים, אבל זה חשבון אחר. נכון, אני מסכים עם כבוד הרב, אני גם חושב כמו הרב, אז אני אומר שאם הגישה באמת, אתה יודע, היא לא, אתה יודע, היא גישה טובה. אתה יודע אבל כמה אנשים הגישה של התותים? לא, ברור. נשארו תותים? לא, אתה צודק, אני גם בעדך, אז אני אומר שזה לא משנה, צריך להוכיח כמו שכתוב בספרים, לא להמציא את התורה, לא להמציא את הגלגל, זה מה שהרב אומר. בדיוק. ככה אני גם חושב, חזק וברוך, השם ישמור אותך. תודה. כן. תן לו פה שורה שנייה, כן. ערב טוב, רציתי לשאול, ערב טוב. רציתי לשאול לגבי ענווה. מה? לגבי ענווה. לגבי מה? ענווה, גאווה, ענווה. ענווה וגאווה, כן. זה לא יכול לפגוע בי, כאילו לפי מה שכתוב במסכת ישרים, שאני צריך להיות בזוי בעיני עצמי, מה יפגע בך? כאילו אם אני רואה את עצמי בתוך בזוי, נכון? נו. אז זה לא יפגע בעצמי, כאילו שאני יוצא לי להרצות או לדבר עם מישהו. תקשיב, אדם לא צריך להיות בזוי לגמרי, הוא צריך להבין שאין לו במה להתגאות. אבל אם בן אדם מתגאה, בשביל שהוא לא יתגאה, צריך להרגיש כמה הוא בזוי. אז כדאי ללכת לצד השני הקיצוני, בשביל להגיע למצב האמצעי שזה ענווה. אבל זה לא קשור למצוות, מצוות צריך לקיים גם אם אדם באמת בזוי, וגם אם הוא לא בזוי. מצוות צריך לקיים, וכולם מחויבים בהוכיח תוכיח. הבנתי, אתה יכול לברך את בן דוד שלי? בן דוד בן חילוני? משפחה? שומר שבת. מה הוא? שומר שבת. הוא שומר על השבת או השבת שומרת עליו? שומר שבת, כן. מה זה השומר שבת כזה? לא, הוא לא בריא, האמת, הוא לא בריא בנפשו. בעיה. לא בריא בנפשו. כן. אז הוא לא שומר שבת. לא, הוא לא מדליק, לא נוגע בפלאפון או משהו. הבנתי. טוב, מה השם? רפואת הנפש, תצ'ילו? מה זה? תצ'ילו. השם שלו דצ'ילו? תצ'ילו. דצ'ילו? לא, עם תת. תצ'ילו? כן. כן, בן איילנש. אוי אוי אוי. לא, בן? איילנש. איילמש. נש, כן, בסוף. נש. כן. איילנש. כן. השם יזכה אותו להיות בריא בנפשו, אמן. לחזור בתשובה, ברפואה שלמה. אמן, תודה. תהיה בריא. כן, ימה, תן לו בלבן שמה, נתקדם אחורה לאט לאט, כן. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. השאלה שלי היא כזאת, אני נגיד מקבל על עצמי, כאילו מסכים עם העובדה שבורא עולם הוא יצר את העולם הזה ושהוא יצר אותנו, ושאנחנו היהודים זה לא המלצה ולא בקשה, זה חובה שלנו, אנחנו מצווים לעשות את המצוות שלו. אבל השאלה שלי היא כזאת, השם יתברך הוא כל כך גדול, לא מוגבל בכלום, יכול לעשות דברים שאנחנו בכלל לא מהדמיון שלנו. אז למה דווקא הדרך הזאת, ולא שאני חולק עליה חס וחלילה, מקבל אותה ואין לי בזה שום טענה, אבל למה כאילו דווקא זו הדרך שהוא בחר לעשות לנו? הוא השם יתברך יכול לעשות דברים שאנחנו בכלל לא יכולים לדמיין, אז כאילו למה עשה את העולם הזה וחטא האדם הראשון וגלגולים וזה, זה שהוא עושה את זה בשביל להטיב לנו, אני מבין ומקבל ומודה, אבל מה יש מאחורי זה? כאילו יש סיבה שיש מאחורי זה שהוא עושה את זה, כאילו אני לא יודע אם אני יכול להגיד את זה, אבל כאילו שמעתי את השאלה. מה הוא מרוויח מזה? אתה מבין מה הכוונה? שמעתי את השאלה ורגע, חכה. אבל אם אתה כבר מדבר, היות ואתה אומר שיש לו אפשרויות לעשות עוד דברים וכל מיני דברים, איזה הצעה יש לך? אין לי הצעה, אני לא נמצא במקום שלו, אבל הוא לא מוגבל בכלום. די, שמעתי, אם אין לך הצעה זה בסדר, כבר אנחנו במצב טוב. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה ולמה הוא עושה. הוא רוצה להיטיב, והמטרה להיטיב, ואם אדם קיבל בחירה והוא בחר לא טוב, אם הוא בחר לא טוב, אז צריך לדעת שצריך תיקון. ואז מתגלגלים כל התיקונים שאתה קראת להם, שאדם הראשון מגורש מגן עדן, ואז צריך לתקן, והוא מביא צאצאים, וצריכים לתקן, וזה עד שזה ייגמר ויהיה התיקון. רגע. בינתיים אבל, כל מי שבחר בטוב, הוא בגן עדן. באותו גן עדן שהיה האדם הראשון, הוא בגן עדן. יש עוד יותר, יש גן עדן עליון, עוד יותר.
אז קודם כל משיגים את אותו דבר שהוא רצה שיהיה לאדם הראשון. ואחר כך יהיה עוד יותר טוב, שיהיה עולם הבא שהוא פי כמה וכמה לאין שיעור מגן עדן. גן עדן זה מקום הסתגלות לקראת הטוב שעתיד להיות, כי אדם לא יכול לקבל אורות בבת אחת כמו שאומרים. אז זה דבר אחד שתבין. דבר נוסף, שמעתי היום קטע שאחי הרב אורי יצחק אמר, מה זה שהקדוש ברוך הוא אמר שאנחנו עם סגולה? מה הסגולה? איפה שמים סגולה? בכספת, נכון? סגולות מלכים שמים בכספת. אז הוא שואל, בסדר, למלך יש סגולות, שמים שם יהלומים ואבנים ואבני חן וזה וזה. בבנקים וזה שמים שם, אתה יודע, לבנים של זהב וכו'. מה יש בכספת של הקדוש ברוך הוא? הרי כל העולם שלו, נכון? מי זה אמר דולרים? איך את יודעת? כל הכבוד. כמה יש לו? בקיצור, תשמע. הוא אומר שלקדוש ברוך הוא יש כספת ושמה הוא שם את הסגולה שלו. מה הסגולה שלו? מה, הוא מכניס את כל ישראל לכספת? אנחנו, כל היהודים, מי שזכה ללכת בדרך האמת. בכספת! איפה? מה הוא עושה בכספת? אתם לא שומעים את הרב אורי, בגלל זה אתם לא יודעים. מי אמרה? יפה מאוד. רגע, מאיפה את יודעת? מה? שמעת אותו. מאיפה הוא למד את זה? לא, הוא אמר שהגאון מווילנה אומר, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה זה אומר? אומר הגאון מווילנה, הכל בידי שמיים, הכל בידיים של הקדוש ברוך הוא, כל העולמות, כל מה שיש, הכל חוץ מיראת שמיים של יהודי. זה לא נמצא ביד שלו, כי זה תלוי בך. אומר, זהו מחזיק בכספת. הוא רוצה את היראת שמיים של יהודי, הבנת? בשביל זה הוא ברא את העולם. כל אחד עם הבחירה שלו יבחר כמה יראת שמיים הוא רוצה לספוג. את זה הוא שם בכספת, ואחר כך הוא נותן לבן אדם שכר לפי התוכנית שהוא תכנן מההתחלה. הבנת? כן, הבנתי. עכשיו יש לי רק עוד שאלה אחת. רגע, קיבלתי שמישהו ישאל, יבוא לי עוד רגע. כן, הייתה אישה שם למעלה, כן, תן לגברת בפינה שם בשחור, תעמדי בבקשה. תן לה. האם אפשר להתעלות על בחירות אחרי ביאת המשיח? לא הבנתי, האם אפשר להמשיך להתעלות אחרי ביאת משיח? כן. כן. כתוב שאז החוכמה תהיה מצויה אצל כולם כאחד, וכל אחד לפי ההכנה שלו שהכין את עצמו, ככה הוא יזכה להתעלות. כמים לים מכסים. הים זה השקע, המים מכסים למעלה. מי שיהיה קרוב לחוף, מעליו יהיה קצת מים. מי שיכנס יותר, יהיה יותר מים. מים זה תורה. אוי כל צמא לכו למים. כמה מים תורה יושפע על האדם לפי הכלי שהוא הכין. כמו הים. אז כמה שאת הכנת את עצמך, ככה תזכי לדעת, לראות, להבין, להרגיש ולענות. יש לי עוד שאלה. אני חזרתי בתשובה ויש לי הרבה יצר הרע, אם זה בשבת וביום יום. מה יש בשבת? יצר הרע, כאילו... ברור, מה יש? לשבור את השבת, כאילו... מה, את לא מצליחה לשמור את השבת? אני מנסה, אבל הרבה יצר הרע נכנס בי. מה הוא אומר? מה הוא אומר? נו, תגידי לי, אני אעזור לך, מה הוא אומר?
תעשני, מה אומר? תראי מעשנת. טלוויזיה? אז מה אומר? טלפון. טלפון? כן. מה הוא רוצה שתעשי? שתלפני? יש מישהו שעונה בשבת? לא, אז אל תטלפני. גולשת? תקשיבי. כל מה שמתרחש בשבת תוכלי לראות במוצאי שבת, וגם ביום ראשון וגם ביום שני, ואם תחפשי בגוגל גם מה היה לפני חודש, חודשיים, שנה, שנתיים במיקום המדינה תמצאי. אז מה בוער עכשיו בשבת? יצר הרע, אבל... אז תגידי לו טמבל, חפש לך את השכנים. אני שומרת שבת והולכת לקבל שכר גדול על זה, גם בעולם הזה וגם לעולם הבא. מה אתה מבלבל? מה אתה מוכר לי? מה אני ארוויח ממך? מה יש לך להציע? ואם אפשר ברכה, הצלחה. שמך ושם האמא? נופר ואמא אורלי. נופר בת אורלי, תזכי לשמור את השבת בשמחה ובאהבה. ואם ותזכי- אפשר, אחותי בת מרים שתחזור בתשובה. אמן. כן. תן לבחור פה. תקום. כן, תן לו. שלום כבוד הרב. שלום. ההרצאה, יש משהו שלא כל כך הבנתי ואני רוצה לשאול. אז הולך ככה, כתוב ויהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. והוכיח מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. כן, מוטב יהיו שוגגים ואל יהיו מזידים, והוכיח תוכיח תמיד, איך אבל תישא עליו חטא. תמיד שמעתי, הוכיח תוכיח, זה כאילו תוכיח את עצמך ואז תוכיח אחרים. אז משהו פה לא מסתדר לי, אם הרב יכול לסדר לי את העניין. לא הבנתי מה לא מסתדר. הוכח תוכיח זה... הוכיח את עצמך ואז תוכיח אחרים. אם אתה לא. לא שלם בדבר הזה, לא, זה משהו אחר. קשוט עצמך פשוט אחרים. ואחר כך קשוט אחרים. זה מאמר חכמים. הוכח תוכיח זה שאתה תוכיח את השני. אל תתעלם מן השני, אתה צריך לחפש טובתו, לא רק טובתך. ברור שאם אתה מחפש טובתו, אתה צריך גם לחפש טובתך. אבל המטרה של המצווה הזאת היא בעיקר לשני. מה שאמרו חכמים, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, זה בשביל שיתקבלו הדברים שלך. כי אם אתה מעשן סיגריות ואתה אומר לשני אל תעשן, הוא יגיד לך אתה בעצמך לא מקיים את דבריך, אז מה אתה רוצה ממני? זה דבר אחד. עכשיו, כשאנחנו אומרים מוטב שיהיו שוגגים, אנחנו דואגים הרי באמת כשמוכיחים את השני לטובתו, נכון? כן. אז מה אנחנו רוצים להפוך אדם שהוא עושה בטעות, שיעשה במזיד? זה יותר גרוע, זה לא לטובתו. אז זה בדיוק אותה כוונה. מאותה כוונה, הכוונה זה טובתו של השני. אם אני יודע שאני אוכיח והבן אדם יקבל, עזרתי לו. אם אני יודע שבשום אופן אני לא אצליח, אז אני רק אגרום לו עוד יותר גרוע. עוול. אז אומרים לי אל תוכיח. הבנתי. תודה רבה. תהיה בריא. אתה יודע לשיר קצת? כן. אתה יודע קצת, לא? אמרו לך למי אתה דומה? אבי טולדנו. כן. יאללה, נו הבא, לפניו, הבחור לפניו. אתה הצבעת? לא, תן לו זה, תן לו. שלום כבוד הרב. שלום. מה שלומך? ברוך השם. יש לי שאלה על הרצאה ששמעתי בעבר. אמרת שהאדם הוא היה חכם מאוד, נתן שם לכל החיות והוא ידע טוב ורע. השאלה שלי היא מה בעצם יש בתוך פרי עץ הדעת שגרם לו להבין שהוא ערום, הוא וחווה. אתה שואל איזה אנזימים יש בתוך הפרי או מה? אני אומר מה גרם לשינוי, מה המהות של זה פרי עץ הדעת. המטרה של העץ. העץ הזה גורם שאם אוכלים אותו, אז אתה יודע בין טוב לרע. אבל נכנס בך עכשיו מצב שמפקיע את המצב הקודם שלך. המצב הקודם שלך היה שאתה רואה דבר באמת ושקר. מה שאמת אתה ניגש, מה ששקר אתה לא ניגש. כמו בעלי חיים. בעלי חיים לא צריכים לבדוק עשב אם הוא מרעיל או לא מרעיל. הם בחוש הריח יודעים. הם לא ניגשים לאש, הם לא צריכים לגעת כמו תינוק קודם. ואז להיזהר. הם יודעים מראש ממה להיזהר. זאת אומרת, הוא ידע את המציאות כמו שהיא.
ברגע שהוא לקח טוב ורע מהעץ הזה, עכשיו הוא היה צריך לעשות השוואה תמיד בין הטוב לבין הרע. לא ידע כבר את מהות הדבר כמות שהוא. וזה סיבך את הכל, כי לכן הנה יש לה יצר הרע, היא רוצה לשמור שבת, מצד שני הוא אומר לה יצר הרע, אבל תגלישי. אתה מבין? עכשיו היא צריכה להחליט מה עדיף, השבת או הגלישה. הבנת? זהו. ואפשר ברכה עבור חבר שעבר תאונה? דתי או לא? לא. נו. הוא מבין עכשיו למה? אני לא חושב. לא חושב. אז זה יעזור אם אני אתן לו ברכה, אתה חושב? אני רוצה לקווה שכן. אתה מקווה, אוקיי, אם אתה מקווה, אתה מוכן לעשות משהו גם בשבילו? מה אני צריך לעשות? ללמוד בעבורו? כן. אני אתן לך לא הרבה, שעה ביום, 90 יום תלמד לרפואתו. מה כולל לימוד? מה שאתה רוצה, חוץ מתהילים, משניים מקרא ואחד תרגום. משניות, בלי נדר. גמרא, הלכה, מוסר. בסדר גמור, שעה ביום, אני עושה את זה כבר, בסדר גמור. לא. עוד? לא בטח, כן. עוד שעה? בשבילו. הקודם זה היה בשבילך, עכשיו בשבילו. בלי נדר. יופי. תודה רבה. רגע, מה השם שלו? עידן בן תקווה. עידן בן תקווה, השם יחזיר אותו בתשובה בזכות הלימוד שלך ויהיה רפא. אמן, תודה רבה. כן, שמה. שתי בנות מצביעות. כן. איפה הלכת? תרימי את היד. כן. שלום כבוד הרב. שלום. דקה, אני רוצה להסריט. הופה. אני ואחותי מנסות להתחזק בלבוש, וקצת לא כזה הולך לנו. מה פירוש הלבוש קופץ החוצה? גול. מה הבעיה? לא הבנתי. קנית בגדים צנועים? לא קנית. לא, קניתי שתי חצאיות. נו, אז מה הבעיה ללבוש אותם? זה קל מאוד, יותר קל ממכנסיים. מה הבעיה? ללכת איתם? מה את פוחדת שיעצרו אותך? לא, פשוט הסביבה שלי מתלבשת קצת אחרת. אז עכשיו את רוצה להתלבש באמת בצניעות. אני שואל, מה יקרה? תאבדי את האישיות שלך? לא יתחתנו איתך? מה יקרה? פחות סיבוכים, עד שתתחתני והכל יהיה בסדר. מה הבעיה? בת כמה את? 16. נו, עוד שנתיים את יכולה כבר להתכונן. עוד שנתיים? ככה החוק אומר שפחות מזה אסור להתחתן. באיזה גיל צריך? 18 ויום. וואי, ואם זה לא ילך ב-18 ויום? אם תהי צנועה אז יחטפו אותך. אם את רוצה אתן לך ברכה, ואם תהי רצינית את תעשי. לא, אני אהיה רצינית, אבל גם אני אשמח לברכה. כן, מה השם? מוריה דיין. מוריה בת? ליאת. ליאת, ואחותך? נויה. איך? נויה. נויה? כן. בת? ליאת. ליאת. השם יזכה את שתיכן להיות צנועות וצדיקות, ותזכו לחתנים טובים מאוד. אמן, כן יהי רצון. כן. הנה פה שורה ראשונה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. יש לי שאלה. ברור. עד זמן מתן תורה. מה? עד זמן מתן תורה. כן. כולם חיללו שבת וזה לא הפריע להשם? שבת לפני מעמד הר סיני כבר שמרו. נצטוו על זה במראה. במצרים כבר שמרו שבת, התקין להם את זה משה רבנו. האבות הקדושים כבר שמרו שבת בצאצאיהם, אבל בלי ציווי מן התורה. התורה ניתנה ב-2448 לבריאה, ואז נצטוו במפורש. הבנתי. אפשר ברכה לחזרה בתשובה? שלך, בעזרת השם שמך? אמיר בן שמחה. אמיר בן שמחה. שמחה. השם יזכה אותך להשלים את התשובה בשלמות. תודה. שאלה אחרונה, הנה הבחור פה, רגע, הנה הבחור שם, רגע, זה כן, חשבנו שהוא צחק, כן, לא צחקת כבר הרבה זמן. אופנה דבר, אופנה. כן,
נו, שלום כבוד הרב. שלום. שלום. רציתי קודם כל להודות לך, אני גדלתי בבית דתי והכל, בגיל 14 קצת היה לי קשה, ובזכות דברים קטנים כאלה כמו הסרטונים שלך, בגיל 16 באמת היה מחנך שהגדיל בי ככה כוח תורה, והיום אני לומד שעה ביום ושומר מצוות, כשרות, הכל כדין והכל כמו שעשיתי, אבל אני יודע כבר מה הכוונה בזה. ברוך השם. מה הרעיון? עכשיו, איך אני יכול ללמוד יותר לעומק? זאת אומרת, להבין גם רמז וסוד ולהטמיע את זה יותר. קודם כל אתה צריך ללמוד בישיבה או כולל או בחברותה. באחד שהוא יודע יותר ממך בהרבה, ואז אתה יכול לספוג לאט לאט את דרכי הלימוד, עד שתספוג מספיק ותוכל גם בזכות עצמך. אבל זה צריך להשקיע. תודה רבה לך כבוד הרב. שתהיה בריא. ומה רצית עוד? אם יורשה לי, אני ואחי הגדול יובל אברהם, אני שי יצחק, צופים בך, ובאמת, הוא אומר לי כל הזמן, אתה מחכה את הרב, אם אתה תחכה את הרב מולו, אתה מלך. יאללה, בוא, קדימה. שלום לכם כולם, מה שלומכם? לא דומה בכלל, אני יודע. לא, זה מתרגשות. בטוח שאתה עושה את זה יותר. השקרונה לא טובה לנו, הכל זה שקר. התשקורת. טיפה. לא רע, אתה בכיוון. כן. אני מודה לכם מאוד. אני אחלק לכם כמה דברים טובים, תתקדמו לפה. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדשי שמירי שבת. מקדשי שמירי שבת. מקדשי שמירי שבת.
שמח ושמחת בימיך והיית אך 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 שמח הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם